ומהטלוויזיה אנחנו מחפשים את אמנון יצחק, את הרב אמנון יצחק. בשלטים מזמינה המועצה הדתית צעירים וצעירות לערב של עילוי נשמות החיילים, ועל גם מבטיחה, ערב מלא הומור ואטרקציה. כמה מהוריהם של הרוגי אסון המסוקים הגישו היום תלונה למפכ"ל המשטרה, רב ניצב אסף חפץ, נגד הרב אמנון יצחק ונגד דוד חן, שיזמו את ערב ההחזרה בתשובה האטרקציות וההומור לעילוי נשמותיהם של הנופלים באסון. זה האיש שארגן את הכנס שאמור היה להתקיים, וגם נגדו הוגשה תלונה. אתמול הוקרנו כאן המודעות האלה, הקוראות לכנס חזרה בתשובה, אותה ינהיג הרב אמנון יצחק. כנס שבו היו אמורות להינשא תפילות לעילוי נשמותיהם של 73 הרוגי אסון המסוקים. מארגנים הכריזו כאמור על ערב מלא הומור בהשתתפות המחזיר בתשובה הרב אמנון יצחק. רמת גן, הקוראת לציבור לבוא לכנס של המחזיר בתשובה הרב אמנון יצחק, מעוררת היום תגובות קשות. קוראות המודעה קריאה לפתילה לעילוי נשמותיהם של 73 הרוגי אסון המסוקים, ובאותה נשימה מבטיחים מארגני הכנס אטרקציות, שעשוענים ופרטים. יצחק בעצמו, הוא לא יודע על המודעות האלה, הוא לא מעורב בהם לעולם. הרב אמנון לומד תורה כל היום, הוא לא מתעסק לא בפוליטיקה ולא בתכנון מודעות, והוא לא, הוא לא יודע, מזמינים אותו כמו כל רב אחר להרצאה בארץ, והוא בא ונותן את ההרצאה שלו והולך. ביום שישי הופצו מודעות ברחבי העיר רמת גן על הרצאה של הרב המחזיר בתשובה אמנון יצחק, שתוקדש לעילוי נשמותיהם של 73 הרוגי אסון המסוקים. הערב נכתב במודעה מלא בהומור ובאטרקציות. אלה אנשים ש... פשוט סוחרים בנשמות. היום התברר לי שהרב אמנון יצחק מכר במחירה פומבית את הנשמה של הבן שלי. הוא ממסחר את הנשמות של הבנים שלנו ובלי להביא אותנו בחשבון. הוא ממסחר, הוא מוכר נשמות. אני ממש מזועזע מה שאני רואה. לוקחים, מתנהגים האנשים האלה, זה קומץ קטן של אנשים שזה מתחיל ב... לא משרתים בצבא, לא תורמים למדינה, הם מתעסקים בשריפת גלים. הסתגר היום בישיבה בבני ברק, לא ענה לטלפונים וסירב כרגילו לדבר עם התקשורת. את תגובתו של הרב אמנון יצחק לא ניתן היה להשיג בשבת. הרב עצמו בוחר שלא להגיב בינתיים. התגייס לחזית החילונית, נגד עתיד שחור. אתה נבלה, אתה אדם שעד נבלה שכמוך. לא, לא, תודה, סליחה, אתה נבלה שכמוך. שופטי מואב, הם באמת עובדי אלילי, אבל פה מדובר בעבודת כוחנים ומזלות. זה עבודת אלילי. תמיד לי שלא הייתה סבבה כנסית תובעת חליבי, ואתה סתם משתמע את חליבי. מה, מה? אני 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 א
וכך כתוצאה מהמצוקה מתרבים ומתעצמים החיילים והפקודים הנאמנים לשם ולתוארתו. אתה חושב שהם מושבים? זה לא טבעי, זה לא נורמלי. קרא בן שלי הפך להיות חרדי, שזה בכלל שמו עליו. אנחנו לא מדברים על חילונים ודתיים, מדברים על ציבור נאור וציבור האקציון. ובכן, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. אנחנו נבדוק בעזרת השם את ברך, האם תכלית האדם בבריאתו לעולם זה העולם הזה, או האם התכלית היא העולם הבא, או אולי שני המקומות גם יחד. בוויכוח שהיה לי בבית שמש עם חוקר משטרה, שאלתי את הציבור אם יש מישהו שמאמין שהתורה לא ניתנה מן השמיים. הוא הצביע, אמר, אני למדתי בית ספר חילוני ולמדוני שספר התנ"ך זה ספר היסטוריה שנכתב על ידי כמה היסטוריונים מכמה תקופות, לכן אני סובר שהוא נכתב על ידי האדם ולא על ידי הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, גם אני למדתי בתל נורדוי, בתל אביב, בית ספר חילוני, וגם אותי לימדו כך. יתרה מזאת, כשאני נכנסתי לבית ספר בכיתה זן, המורה לטבע אמר לי, אמנון, היום אנחנו נלמד שאתה קוף. L'homme est le descendant des australopithèques qui se sont adaptés à la savane. Et c'est cette adaptation qui lui a conféré ses caractéristiques principales. Confronté à la rareté de nourriture et à la concurrence de prédateurs, l'ancêtre de l'homme doit être efficace. Il se redresse sur ses pattes arrière. Sa tête, portée dans l'axe du corps vertical, peut supporter le poids d'un cerveau plus volumineux. Son larynx descend, lui permettant ainsi d'articuler un véritable langage. De là, et en partie de cette bipédie, tout semble découler. אמרתי לו, אני קוף, אינטווה אבו קופים. אמר לו, אני מתכוון ברצינות. הביא לי אנציקלופדיה תרבות בצבעים. והראה לי שם את האדם הפרה-היסטורי, יוצא מהמערה, עם אבו עגלה, מבוטה. אמר לי, זה סבא שלך. אמרתי לו, תסלח לי, זה דומה מאוד למשפחה שלך, לא שלי. הוא התעקש, לקח אותי לחדר טבע, הראה לי על הקיר תמונות של ההתפתחות, איך הייתי קופיקו קטן. לאט לאט הזדקפתי, זרקתי את הזנב, לבשתי חליפה, לקחתי תיק, נהייתי עורך דין. ואמר לי, בשנת 2000 אתה עוד תוציא מהראש שלך אנטנות. אמרתי לו, איש הדה? אמר לי, זה תורת האבולוציה של דרווין. אמרתי לו, האבולוציה של דרווין? זה נשמע לי בלבולוציה של דרוויש. אמר, אני מתכוון ברצינות. אמרתי לו, אם ככה, אז גם אתה קוף. אמר לי, שמור דיסטנס. זה היה בשיעור לטבע. בשיעור לתנ"ך, אני נכנס, המורה לתנ"ך אומר לי, תקרא, ואני קורא פרשת בראשית, וכתוב שם, וייצר השם אלוקים את האדם. אמרתי לו, סליחה, מורה, יש מחלוקת בינך למורה לטבע. הוא אומר שאני קוף, אתה אומר שאני בן אדם, מה אני? אמר, פה זה בחירה חופשית. שאלתי, טוב, איפה לשחק בהפסקה, על האספלט או על העצים? אמר, אנחנו לא מתערבים. שאלתי אם לשיעור הבא יתנו לנו בננות, בוטני, משהו. אמר, אין תקציב. אתם צוחקים,
אבל המורה שלי לטבע עד היום הולך לבקר את המשפחה שלו בספארי. מסכנים, לא התפתחו. אז אמרתי לו, תשמע, בית ספר חילוני, אני יודע מה מלמדים בדיוק, אבל בוא נעזור את התקן של משרד החינוך ונחשוב מבחינה לוגית. תאמר לי בתור חוקר משטרה, אם יבואו שניים ויאמרו לך שראו את פלוני שהוא גונב, הוא יחיש. תאמין לו או לא תאמין לו? אמר לו, אני אאמין לשניים. אמרתי לו, ואם יהיו שישה, העדות תהיה טובה יותר? אמר לי, כן. ואם יהיו 60 עדים, יותר טוב? אמר לי, טוב מאוד. ואם יהיו 6,000 עדים? אמר לי, מצוין. ואם יהיו 60,000? אמר, מעולה. ואם יהיו 600,000? אמר, לא צריך יותר. אמרתי לו, אם כך, במעמד הר סיני, היו 600,000 איש גברים, חוץ מנשים, חוץ מטף, חוץ מזקנים, וחוץ מערב רב שהיו כפול מכל יוצאי מצרים. זאת אומרת, במעמד הר סיני עמדו מיליונים שמעידים, שראו ושמעו את הקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. מיליונים מעידים ששמעו. זה עדות או לא? אמרתי, זה עדות, אבל זה היה פעם. אמרתי לו, כל עדות על פעם. כשמעידים בבית משפט, על מה מעידים? על התאונה שהייתה פעם. על המקרה ההוא שהיה פעם. כל עדות זה על פעם. נפוליון היה? היה, אבל זה היה פעם. איך אתה יודע? כתוב. גם אצלנו כתוב, לא מחו. למה זה טוב וזה לא טוב? חשב החוקר משטרה ואמר, רגע, מי שכתב את התורה, הוא כתב שהיו מיליונים. מאיפה אני יודע שהיו מיליונים? אמרתי לו, שאלה יפה, רואים שאתה עובד במשטרה. תגיד לי, אמרתי, אתה מכיר את חגי ישראל? אמר לי, כן. שאלתי, חג פסח, לזכר מה? אמר לי, לזכר יציאת מצרים. אמרתי לו, יפה. חג שבועות, לזכר מה? אמר לי, מתן תורה. אמרתי לו, עכשיו אני אשאל אותך כמה שאלות. שאלה ראשונה, האם החגים האלה לפני שנה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, יפה מאוד. שאלה שנייה דומה לראשונה, שים לב, לא להתבלבל. לפני שנתיים החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, יפה מאוד. שאלה שלישית דומה לשנייה, אבל מטעה. לפני 3 שנים, החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, היו. אמרתי לו, טוב מאוד. שאלה רביעית, תיזהר שלא תסתבך. לפני 4 שנים, החגים האלה היו או לא היו? אמר לי, נודני, כל שנה יש. שאלתי, מתי התחילו? אמר, מיציאת מצרים. ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר, המרחק רק שיבר, אתה לא שומע? אתה אומר בעצמך שכל שנה עושים זכר ליציאת מצרים, זכר למתן תורה. אז היה יציאת מצרים או לא היה? היה מתן תורה או לא היה? זה בלי הספר תורה. זה כל שנה מעידים מיליונים מיליונים יהודים שהיה מעמד הר סיני והיה יציאת מצרים ועושים הגדה של פסח וכולם קוראים אותו טקסט ויושבים על שולחן הסדר ועושים הכל בכל התפוצות אלפי שנים כל שנה אותו יום אותו זמן כולם יחד. היה או לא היה? הוא הבין שהוא הסתבך. אמרתי לו, תשמע יהודי יקר, אני אגיד לך יותר מזה. מה העדות שהייתה שואה? יש כאלה שאומרים שהייתה שואה לפני 50 שנה. יש כאלה אומרים שלא הייתה שואה לפני 50 שנה. לא הייתה בכלל. יש שני היסטוריונים גרמנים ואחד אמריקאי שאומרים שלא הייתה שואה.
אנחנו אומרים שהייתה שואה, הם אומרים שלא הייתה. איך נוכל להוכיח בעוד 10 דורות, כשלא יהיו כבר ניצולי שואה, שהייתה שואה? ותבינו, יש שמכחישים את השואה, שיש היום ניצולי שואה, ויש משפטים לרוצחי השואה, ומכחישים, זה כתוב, שלא היה. Number of Jews who died under the Nazis, says Zundel and the other deniers, was nothing like 6 million. I put a figure at the lower 300,000 range. That's all? That's right, yeah. And they died of what? Illnesses, disease, mistreatment, some of medical experiments performed on them, overwork. Nobody was gassed? No. But if only 300,000 Jews died, then what happened to the rest of the 6 million who were missing after the war? Zundel says they were secretly spirited off to the Soviet Union, to Israel, and the United States. Unregistered. They were just allowed into the United States. And this is all hidden from the American people? For the time being, yes. And all of the testimony we've heard through the years by literally thousands of survivors talking of everything from death camps to execution squads to gassings, that's all made up. It is a rumor that, like any other rumor, grew as more and more people prospered as a result of the rumor. So all of us are caught up in a great fraud. A deception. A great deception. Perpetrated by what you call the Holocaust lobby. Lobby. And who benefits from this lobby? Israel has immensely benefited from it, because the state of Israel's budget at one time, up until quite recently in the 80s, used to be 30-40% guilt money from Germany. Nobody was. Gas chambers did not exist. Not for the extermination of people, only for lice. Extermination never took place. Heinrich Himmler was not in charge of exterminating anyone. No. In a speech to his SS generals, Poland, October 4th, 1943, Heinrich Himmler said, quote, "The Jewish race is being exterminated. We had the duty towards our people to destroy this people that wanted to destroy us. We can talk about it openly here. We must never talk about it publicly. This is an unwritten, never to be written, glorious page in our history." Give me the source. This is a forgery, you think? I want to see proof. Page numbers, documents, originals. If we can show you proof, that'll change your mind. Yeah, it would. Well, we were able to provide that proof. Robert Wolfe of the National Archives in Washington gave us a copy of the original tape and transcripts of that speech made by the Nazis themselves, plus notes for that speech in Himmler's own handwriting. When we told Zundel, he claimed they were all forgeries, the way he dismisses all documentation of the Holocaust. Sinon, votre histoire, basée en grande partie sur la légende, ne tiendra pas. Bon, pour l'instant, elle tient encore, mais dans 10 ans ou 20 ans, quand ça veut dire quand les survivants qui ont vraiment été meurtris dans leur chair de tout ça disparaîtront, ça sera fini. C'est quand même pas la légende, les témoignages de survivants. Mais on peut démolir n'importe quel témoignage. C'est le jeu favori des révisionnistes, ça vous le savez très bien. Maïa Mouad Asara Dorot. La Mouad Yenet. Yagi, la Mouad Historia, Shaita Shoah. La Mouad Historia, Poba Aret, c'est Guido. Tislahni, Avalata Primitivi. La Ita Shoah. Bon Yarel Hasfarin. אמריקה, שווייץ, יוגוסלביה, גרמניה, אומרים היסטוריונים שלא הייתה שואה. מה תהיה ההוכחה של ילד יהודי מניצולי השואה בעוד 10 דורות להוכיח שאכן הייתה שואה? מה אתם אומרים? מה תהיה ההוכחה? תמונות אפשר לצלם מי שרוצים, איך שרוצים. תמונות זה לא כלום. אני יכול לצלם לך אנשים עם פיג'מות עכשיו, ואני אכתוב להם מספרים פה עם טוש, ואני אגיד לך זה מהשואה, והם יצאו מול פני הרצליה.
השואה. או, יפה מאוד. יום השואה זה הוכחה. סרטים אפשר לערוך, יש מאין. להעמיד כבשנים, כל במאי טוב יכול להעמיד. אין שום בעיה. זה דברים שניתנים ביד האדם לעשות בכל רגע. כמו שעושים סרטים בדיוניים, כמו שמצלמים עבאמים וחייזרים ונחיתות ועליות וקרניים, זה אין בעיה, זה כל אחד ממרץ יכול לעשות, גם אנחנו יכולים לעשות. אבל יש פה נקודה אחרת. יום השואה אי אפשר להמציא. מיליונים יהודים בכל העולם יום אחד בשנה מתייחדים עם זכרם של אלה שנרצחו. וזה התחיל אחרי השואה. וזה כל שנה, כל שנה בכל העולם כולו. יבוא כל העולם יכחיש, עצם זה שחרות בנו. אנחנו כבר עושים את זה כמה שנים רצוף. עושים את זה בכל העולם. הילדים שלנו גדלים איתנו, והם רואים שאנחנו עושים את יום השואה. גם הם ימשיכו ככה. והם יגידו לבנים שלהם, שהם ראו את האבות שלהם, שראו את הסבות שלהם. וכן על זה הדרך, במשך כל הדורות, אי אפשר יהיה להכחיש דבר זה לעולם. אין היום בן אדם בן 250. אז מה נגיד, שלא היה יום העצמאות לארצות הברית? כל שנה בתאריך מסוים הם עושים יום העצמאות. אי אפשר להכחיש כזה דבר. אם כן, כל שנה עושים חג השבועות, כל שנה עושים פסח, לזכר יציאת מצרים ומתן תורה, זה אי אפשר להכחיש. אבל יש בימינו אנשים שרוצים להכחיש. עכשיו בואו תבינו, אם יום השואה זה דבר טוב והוכחה טובה, לנו יש הוכחה יותר טובה. אנחנו לא זוכרים את חג השבועות, ליציאת מצרים פעם בשנה. כל יום בשנה. כל יום כמה פעמים. אתם נמצאים בבית, יש לכם מזוזות בכל פתח. לזכר מה המזוזות? שהשם פסח על בתי העברים והוציאו אותם מארץ מצרים. הנה המזוזה, זכר ליציאת מצרים. כל פתח שאתם עוברים, זכר ליציאת מצרים. אז האדם נתקל עם זה מספר פעמים ביום. המתפלל מתפלל שלוש תפילות. מה הוא מזכיר ביום? יציאת מצרים בתפילות. קורא קריאת שמע פעמיים ביום. מה הוא מזכיר? יציאת מצרים. מברך ברכת המזון. מה הוא מזכיר? יציאת מצרים. מניח תפילין, ארבע פרשיות. מה מוזכר בהם? יציאת מצרים. עושה קידוש. מה מזכיר? יציאת מצרים. אין לך כמה דקות ביום שאתה לא זוכר יציאת מצרים. איך אפשר לבוא ולומר שלא היה יציאת מצרים, לא היה מתן תורה, זה ספר שכתב אותו בשר ודם, וכמה היסטוריונים כתבו את זה בכמה תקופות. העולם כולו אומר אחרת. אומות העולם אומרים זה אמת לאמיתה. הנצרות מבוססת על זה. האסלאם מבוסס על זה. ופה בארץ יהודים אומרים במשרד החינוך זה לא זה. חייזרים זה דבר רציני. זה מצריך הוצאה של 100,000 דולר לקבל את פניהם. זה תוכנית מיוחדת. זה הראשון בבידור. זה לא צחוק. ב5 בינואר יופיעו אבאמים בתל אביב, שהיום יראו אבאמים בשמי הארץ. מי שמאמין יחייג את המספר למעלה. אני מבין שהם שואבים לא רק מים, אלא גם עיניים ועברים מבעלי חיים. לא, לא, זה לא הקרן הזאת. הקרן הזאת גם משמשת כנחיתה. הם נוחתים עם הקרן הזאת ועולים בחזרה. סולם יעקב. לא בדיוק. קורה משהו שם? חוץ מכל השכנים שהגיעו והתחילו לצעוק, וחוץ מהילדים שמחכים בקוצר רוח לאבאם, וחוץ מזה לא הרבה, וכמה יתושים דרך אגב. זה אבאם שעליו דיווחו התושבים באזור חיפה ובנשר. זה נראה כמו כוכב, אבל הוא מפיץ אור חזק יותר. אוניברסיטה למשל, מאות אנשים מתקבצים שם עכשיו וטוענים שהם ראו צלחת כחולה.
בדרך לכאן, חוץ מכל הדיווחים ששמענו, בחור שראה אב"ם נוחת. לגוף עגול עם... פה באולפן קורה משהו. טוב, שוקי. שוקי, תחזור אליי. שלום, אני דודו, ואני מנחה תוכנית טלוויזיה בישראל. מי אתה? תגיד! יא אללה, תגיד, אתה התחרפנת? צריכים להביא לך, אתה מבין, אנשים לפחדים, אומרים שאני מפחיד. שמו אנשים במתח, ילדים מחכים, אמרו להם שהעולם מתחדש בחמישי לינואר ברבע לתשע, הכל ישתנה, תהיו מוכנים, עולם חדש, כולם בפניקה, תוך כדי ההופעה של הראשון בבידור, מה מודיעים? שכבר נתגלו בכמה ערים אב"מים, ורצו עם הסרט של האב"ם מתל אביב לבני רשף, רפי רפש. סליחה, רשת, רצו לשם, והוא מחכה, הוא חיכה, והאב"ם לא נחת, ולקחו ילדים מבית ספר, במקום ללמד אותם תנ"ך, שמו אותם עם דגלים, לקבל את החייזרים שעוד לא נבראו, והם מחכים להם שם, ועושים, מחכים, ורמקולים וזה, בסוף באה החייזרית, ציפי שביט. זה החייזר שהגיע מרמת אביב. נו, אז אני שואל אתכם, וזה דבר רציני, והראשון בבידור מביא את הבן אדם הכי רציני שמבין בזה, שלומפר כזה עומד שם באמצע התוכנית, מקשקש, כן, זה ברור, יש הוכחות, זה פשוט, כן, איפה ההוכחות? לא, אף אחד לא שואל איפה ההוכחות. פשוט הוא אמר וזה. תוכנית קודמת, הראו איזה אישה דמיונית מרחפת כזאת, והיא אומרת, כן, זה ברור, מאיפה את יודעת? היא חזתה שביבי יעלה לשלטון. טוב, אם היא חזתה שביבי יעלה, ודאי שיש לה קרדיט להגיד מתי ירדו חייזרים. כי מי היה יכול לחשוב שביבי יעלה? 50% לא חלמו על זה. 50% האחרים לא רצו בזה. אז איך יכול להיות שהוא יעלה? רק היא הייתה היחידה שחזתה חזון הגברת החייזרית. היא חזתה, אפשר לכתוב עליה פה עוד ספר בסוף, כן, 24 ספרי הקודש וספר אחד חרטה בסוף לשים. היא חזתה שיבואו החייזרים, בדיוק, היא ידעה את השעה. היא ידעה את השעה וכולם מחכים, מחכים. והראשון בבידור מנשק את הפסל, מנשק אותו, אם לא יבואו משם, לפחות מפה. איי, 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 איזה לצנות. ו-51% רייטינג, 2 מיליון טיפשים ישבו וחיכו, ואחוזי המאמינים היו גבוהים מאחוזי הלא מאמינים. אוי ואבוי. אז אם בלי הוכחות, בלי עובדות, בלי רקע, בלי היסטוריה, אחת חזתה בשבוע שעבר משהו והיא החליטה, היא אמרה, די, אני החלטתי לגלות כל מה שאני יודעת. היא אמרה, גמרנו, אני חלס, אני לא יכולה לשמור את הדברים לבד, אני חייבת לגלות. והיא גילתה. מעניין למה לא ראינו אותה בסוף. שאלו אותה, מה את אומרת עכשיו? מה, דרך אגב, שכחתי להודיע לכם. תפנו מקום ב-15 לפברואר. הם הודיעו שהם יבואו, זו הייתה דחייה, הם רק לא הודיעו בשידור, אבל ב-15 לפברואר עוד פעם, כנראה יהיו יותר או פחות, נראה כמה יש עוד טיפשים נשארו בארץ, שימתינו לחייזרים שיגיעו.
כבר לפני כן הוצאתי קלטת שנקראת כל עבם עמבה. כדאי לשמוע אותה ולדעת הדברים. ובכן, יהודים יקרים, צריך לדעת, אם זה נקרא הוכחה שחצי מדינה כבר מחכה לשטויות כאלה, זה באמת לא רציני. אבל כנראה שרוצים לנטוע באנשים כמיהה, כמו שדיברו שם שלושה מדומיינים שישבו שם, וכל אחד שם אמר, אחד אמר, עוד 4-5 שנים זה בטוח שהם יגיעו, אני יודע, אני יודע, עוד אחד, עוד חזאי. כן? לא רשום שום דבר. מה פתאום רשום? מה פתאום? מה פתאום? יש חזירים וכתוב, לא תאכלו את החזיר, זה כתוב. אבל אין חייזרים ואין עבאמים ואין כלום. את יודעת מה זה עבאם? עבאם זה עיתונאי בלי מדען. היום המדענים כבר לא מהווים פירמה. העיתונאים החליטו לצאת בגדול בלי מדענים. בדרך כלל מסתמכים על מדע. המדענים אמרו מפורש, אין עבאמים. זה דמיונות, זה בעיות של פסיכולוגיה, זה אנשים מפנטזים, אבל העיתונאים החליטו שהם הולכים על כל הקופה מהמרים. אבל מה, הכינו את זה, אני חרטה, כאילו זה היה בשביל הרייטינג, אתם מבינים? לא, סתם צחקנו, עבדנו על כולם, כן. אבל אם היה רב אומר משהו ואחר כך היה בדותה, מה היה קורה? מרדפים, כל מקום. למה אמרת? איפה? הנה, אין כלום. זה המצב. תורה שעומדת 3,300 שנה במבחן, ואמרנו דברים על פי התורה מראש, הכל מתקיים, זה אומרים לא, זה לא, על זה יש עוד שאלות. אבל כל מה שימציא כל בן אדם זה כן. דרך אגב, השבוע הביאו לי כתבה בעיתון מעריב, התפרסם שדרווין היה חולה נפש. אני יודע את זה כבר מזמן. יש ספר שנקרא אבולוציה ויהדות של אברהם קורמן, ששם הוא מביא מכתבים שהאבא שלו אומר שבנו היה פסיכופת. טוב, זה כותב ספר, זה מחבר ספר. אבל שמעריב יפרסם, שהתפרסם מחקר עכשיו בארצות הברית, שדרווין היה חולה נפש והוא היה פחדן והסתגר כל הזמן ובנה תיאוריה מדומיינת, שעל פיה לומדים מיליון ילדים היום בבתי ספר בארץ. בחוץ לארץ כבר זרקו את זה לפח מזמן. פה אין תחליף בינתיים לתורה. צריך להעמיד משהו במקום. אתה לא יכול להיות אדם בינתיים כי זה חייב תפילין ותלית. בינתיים תשאר קוף עד שנתפתח עוד קצת ונמצא איזה תחליף אחר. העיקר תורה לא. Je crains qu'en de nombreux endroits, en Amérique et ailleurs dans le monde, l'évolution ne soit enseignée comme un fait avéré et non comme une théorie, une hypothèse, ce qu'elle est en réalité. Enseignez toutes opinions et laissez les gens se faire leur idée. Voilà ce qu'est une éducation intellectuelle réellement libérale. Des humains et d'autre part des fossiles de singes. Mais on n'a encore jamais trouvé de fossiles qui fassent réellement le lien entre les deux. J'affirme donc qu'il n'existe pas de preuve de l'évolution de l'homme dans les archives fossiles. Physiquement, nous sommes très proches, bien sûr. 99% des protéines structurelles des êtres humains sont les mêmes que celles des chimpanzés. Mais faisons une analogie. Les êtres humains fabriquent des couverts, des fourchettes, des couteaux, toutes sortes de cuillères, selon des procédés complètement différents, dans des usines différentes, tous séparément créés, mais ils présentent tous de nombreuses similitudes. La similitude ne signifie pas un ancêtre commun, elle peut signifier un créateur commun. You can see then, what you believe about origins is real critical for how you deal with moral issues. This guy took a little bit further. Sigmund Freud said the reason you do bad things is not because you're a sinner like the Bible says, but way back in your history you were an animal. And every once in a while this stuff just sort of blurps out.
Good idea, but that means you're not responsible for your actions. And when people aren't, they go crazy and do weird stuff. Okay? Adolf Hitler, he took it a little bit further. He said, we are the master race, we will take over the world. And when he was finished, 54,800,000 people were dead. So again, these ideas have a lot of power. All right? And it basically comes from your ideas on origins. If you believe God made the world, you don't go around massacring people. If, however, you believe the universe made itself, well, then you can make up the rules as you go along. And that's what people are talking about today. Well, it is a theory. It is a scientific theory only, and it has in recent years been challenged in the world of science and is not believed in the scientific community to be as infallible as it once was believed. But if it was going to be taught in the schools, then I would think that also the biblical theory of creation, which is not a theory, but the biblical story of creation, should also be taught. Do you yourself believe the theory of evolution? I have a great many questions about it. I think that recent discoveries down through the years have pointed out great flaws in it. יהודים יקרים, גם הבגרות בתנ"ך בהגרלה. לפני שנה אתם יודעים ששר החינוך רובינשטיין עשה רולטה והתנ"ך עף מהבחירות, התנ"ך עף מהבגרות. גם ההיסטוריה העברית לא זכתה בשנה שעברה, וברוך השם, סוף סוף לא יצטרכו ילדי ישראל היהודים ללמוד בגרות. במה? בתנ"ך. כן, אבל בינתיים הודיעו שהשנה, אם את לא יודעת, זה מה שאני אומר. אין, השנה לא צריך להתכונן. לא יהיה בגרות בתנ"ך, ברוך השם. אסלאם יש אבל. אסלאם בטח. עכשיו הכניסו חובה בכל בתי הספר ללמוד אסלאם. קוראים לזה אבל ערבית, לא קוראים לזה אסלאם. קוראים לזה לימודי ערבית חובה. והיה קשה לי להאמין, אבל אני בחור שבודק דברים, ושלחו לי את החומר, והנה אני רואה לתדהמתי. אומרים שאנחנו משפיעים על נוער. סיפרו לי שאתמול הייתה תוכנית בערוץ אחד על החוזרים בתשובה. הביאו שם כמה הורים בכיינים. שמעתי שכמה בכו, חטפו להם את הילדים, לקחו להם את הילדים. איך עושים כזה דבר? אני משתתף בצערם של ההורים. כנראה לא השכילו להתחבר לילדים. זה לא הבת שלי כבר מדברת, הילדה שהייתה מדברת באופן שוטף, שהייתה משגעת פה את כל השכנים עם הפה שלה. היא כבר השתנתה, זה לא היא. לילה שלם, מכניסת השבת, מחזרה מבית הכנסת, מכניסת שבת, ועד צאת השבת, שזה למחרת. וקורה, וקורה, וקורה. סופיה מלר חונקת גם היא את כאבה. היא כבר השלימה עם הטרגדיה שלה. הזוג מלר רואה לעצמו שליחות במאבק נגד ההשתלטות החרדית. אצלנו הלמידה של הנושא היא באה מתוך איזשהו כאב פנימי, וייתכן מאוד שזה הכוח המניע באמת. הוא כל הים אומר, זה בלי סוף, עד סוף החיים אומרים את זאת. וזה לא מעניין, זה לא חיים טובים, והייתי רוצה, רציתי בשבילו עוד חיים אחרים. איך קרה שבן שלי הפך להיות חרדי? שזה בכלל שנוא עליי. אבל עוד לא ראיתי תוכנית על הורים שנפגעו מהטלוויזיה, שהילדים נהיו אלימים, דוקרים בסכינים בבתי ספר. לא ראיתי תוכנית של הורים שבוכים למה הילדים שלהם עכשיו הולכים למסיבות אסיד בגלל הפרסומים שיש בטלוויזיה. לא ראיתי דבר כזה שיש השפעות שליליות של נרקומנים ואלכוהוליסטים וכל שאר הדברים. זה בסדר. עשרות אלפים, מאות אלפים, בני נוער זה מצוין, נסיעות חינם, ללכת להפנינג שם בערד, שלושה נהרגים, זה
זה בסדר, גם שנה אחרי זה, משלמים אוטובוסים, עיריות, הכל, לנסוע לשם לשמוע אחד שצועק, יא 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 יא! בטח, איך אפשר לוותר על התרבות הישראלית? איך אפשר? ושם מתערטלים מן הכל ולוקחים אקסטזי ופנטזיות, ועכשיו עומדים להעביר חוק שהגרס יהיה בסדר, מותר, מורים ותלמידים מעשנים בבתי ספר, כל בתי ספר תיכונים בארץ מלאים בסמים, זה ההורים ודאי מסכימים, איך אני יודע? אין תוכנית נגד? ואחד ממנהלי בית הספר, כמדומני מנהל בית ספר גימנסיה הרצליה, אמר שמנהל בית ספר שאומר שאין אצלו גרס בבית ספר, הוא חנוני. ומי שלא מעשן גרס זה חנוני. שמעתם כאלה דברים? על זה אין טענות, ירבו כמותם. אבל כמה ילדים החליטו לחזור בתשובה? אמא אחת בוכה, הבן שלי כבר לא מסתכל על בנות. אז מה קרה? הילד פשוט לא מסוגל ללכת לבית ספר, הוא פשוט עם הראש באדמה, והוא לא מסוגל לראות את המסביב, לא לראות מיני או משהו חסוך. הוא הולך עם כיפה, עם ציציות? הוא הולך עם כיפה, הולך עם ציציות, הולך עם קרחות, מניח תפילין, נוטל ידיים, עם ארבע צעדים. אז ארבע צעדים זה הוא לא זז. הוא לא זז מדרך ליד המיטה, הוא גם לא ילך לשם לדבר הזה. מה כואב לך? הוא לא חסר לו בעיניים. מה את רוצה ממנו? הילד רוצה לשמור על העיניים שלו, לא רוצה להסתכל. חייבים להסתכל? משרד החינוך מחייב ילד להסתכל? לפי מה שאני מבין, אולי כן, אולי לא. אבל אני מבין שבבתי ספר משתדלים לשים בן בת, בן בת, בן בת, לא? כן? בן בת בכיתות? נכון? בממלכתי. בן בת, בת, בן. למה זה? שיסתכל. זה המטרה, לא? מה, באים רק ללמוד? איך אפשר? אמרה פעם אמא אחת שהבן שלה נכנס לישיבה. סיפר לי ראש הישיבה. היא אמרה לו, תשמע, אני יודעת שהבן שלי נמצא אצלך בישיבה, אני מבקשת לבוא לראות את הבן שלי. אמר לה, בכבוד רב. היא באה, והיא נדהמה, היא יצאה חוץ, היא אמרה לו, תגיד לי, איפה הבנות? הוא אמר לה, גברת, פה אין בנות, רק בנים. אז איך הבן שלי יחזיק מעמד? היא לא מבינה איך אפשר לשבת שעות ללמוד בלי בנות. הבנתם? אנחנו האסון של המדינה. יהודים עלולים להכיר את האמת היהדות, חס ושלום, אחר כך תהיה בעיה. אתם יודעים מה הבעיה? כל הסיפור שיוצאים נגד החזרה בתשובה, מה הבעיה? אני אגלה לכם את הסוד. הסוד הוא פשוט. הוויכוח הוא למעשה פוליטי. אנשי מרץ צועקים כל היום. הם במרץ, אין מה לדבר, כשמם כן הם. הם במרץ בכל מקום. מה הבעיה שלהם? הם יודעים שהאחרים לא יבחרו בהם. מאיפה הם לוקחים כוח שיבחר בהם? נוער. נוער, נותנים לו הכל, מציעים לו הכל, הכל מותרים לכם, הכל שרויים לכם, הכל מחולים לכם. קחו, תעשו הפנינג, תעשו מה שאתם רוצים. העיקר, אל תתקרבו לדת. תלכו למועדונים, תלכו, תעשנו, תעשו מה שאתם רוצים. רק דבר אחד, לא להתקרב לדת. למה? אחר כך מאיפה הם ייקחו קולות? אז חייבים להציג את זה בצורה הזאת שהולכים לנוער ושוטפים את המוח לנוער, הסתה ומפחידים את הנוער ומחלקים קלטות בחינם. אתמול עורכת דין אחת, יושבת ראש מרץ בראשון לציון, בוויכוח שהיה בינה לבין הרב וולפה, רב העיר, אומרת שזה לא בסדר שמחלקים קלטות בחינם. אני מתפלא, פעם אומרים הדתיים כסף, פעם אומרים בחינם,
פעם אומרים כסף, פעם בחינם, תחליטו, כסף או בחינם? אז מחלקים קלטות ומחלקים קלטות של וידאו. לקציציות, לחלק קלטות וידאו וכל המחירות האלו. מי מימן את הקלטות הללו? האם חילקו את הקלטות בחינם? מה צורת ההפצה? אתם קלטות בחינם וגם קצת החבר'ה מהשכונה באים, אז על הכיפק. לאן זה מוביל? אני לא יודעת. מספר החיילים שרכשו את הקלטות בסיום אותו כנס הוא מדהים. הקלטות האלה נרכשו תמורת כסף? אכן כן. וכמה עלתה קלטת כזאת? 10 שקלים. קלטות בחינם. נרכשו תמורת כסף? קלטות בחינם. נרכשו תמורת כסף? קלטות בחינם. אם כסף לא טוב, אם בחינם לא טוב, אז מה לעשות? אני חושב שכל קלטות הפופ בישראל שהופצו בשנה האחרונה לא מגיעות כדי מחצית ממספר הקלטות שמפיצים החסידים של הרב הזה, המחזיר בתשובה. כמובן שהמספרים, הוא העיקרי, אבל כמובן, מדובר שם מספרים אסטרונומיים במושגים ישראלים, 7 מיליון קלטות, בוא נאמר שהמספר הזה מופרז והמספר הוא רק 3.5 מיליון קלטות, מחצית, זה המון, זה כמו 100 פוליקר ו-200 דיוויד ברוזה. אני לא מבין, יש התנגדות שנחלק קלטות בחינם? תבינו דבר אחד, יהודים יקרים. מה זה רדיו? זה לא הטפה חילונית נגד הדת 24 שעות בחינם? וזה ממלכתי? זה מותר? אנחנו באים אחרי 20 שנה שהילד התבגר, נותנים לו 1.5 שעות בחינם. זה עולה לנו כסף. זה על חשבוננו, זה לא על חשבון משלם המסים, וזה לא מתקציבי המדינה, אנחנו לא לוקחים כסף מהמדינה, ואנחנו לא מקבלים מהעירייה. זה כסף של יהודים פרטיים שתורמים בהוראת קבע, ואנחנו מחלקים את זה בחינם. הם משדרים את מה שהם רוצים על חשבוני, על חשבונכם, על חשבון משלם המסים, 24 שעות בחינם. אז מה פסול שאני מחלק בחינם? זה בסדר. אתם יודעים מה משגע אותם? ילד שומע 12 שעות ביום בבית ספר, 6 שעות, 4 שעות נוספות הוא רואה אתם בלוויזיה בממוצע, אחרי זה עוד שעתיים זה רדיו או עיתון, או שהוא שומע כל מיני דעות בנושאים האלה. 12 שעות בממוצע ילד ניזון מתקשורת על ידי מורים, על ידי מכשירים וכן הלאה. 12 שעות ביממה כפול 365 יום זה כ-4,000 שעות בשנה. 12 שנות לימוד זה כ-50,000 שעות שהוא שומע שטיפת מוח חילונית. שטיפת מוח חילונית 50,000 שעות. זה לא רק שמיעה בטייפ, זה ראייה בעיניים שזה שקול פי אלפים משמיעה בטייפ. תמונה נרשמת בזיכרון פי אלפי אלפים משמיעת קול. 50,000 שעות. מה מפחיד אותם? באה קלטת של 1.5 שעות, מוחקת להם את כל הסרט. זה מפחיד. איך אפשר ב1.5 שעות לנקות את הראש? קלטות מבריק. כל הראש, ניקוי ראש, 50,000 שעות, הלכו בחינם, פתאום בן אדם מבין את האמת ב1.5 שעות. זה מפחיד. אבל אני לא מבין, אם זה האמת, אז מה זה מפחיד? האמת היא האמת, אם תרצה לקבל או לא תרצה לקבל. אי אפשר להתעלם ממנה. אם אני אחסה באצבע שלי או ביד שלי איזה דבר מסוים, הוא לא נמצא. אם אני מחק את אבא שלי מהתעודת זהות, אז הוא לא אבא שלי. אם אני מחוק את הלאום שלי, במקום יהודי אני אכתוב ערבי, אז אני הפסקתי להיות יהודי. זה לא ישנה. אם אני אגיד התורה שקר, אני אשנה את המציאות. אם אני אגיד לא תהיה גאולה, זה ישנה את המציאות. לא ישנה. אם זה אמת, זה האמת. אז ממה בורחים? בואו נברר את האמת. אל תעשו דוקומנטרי כמו שאתם רוצים. אל תראו את הבכיינים. למה אתמול בתוכנית בטלוויזיה,
וחיים יבין זה אדם רציני, זה עשרות שנים כבר שמה, מרשתם בלוויזיה. למה לא הבאת הורים מבסוטים שהילדים חזרו בתשובה כתשובת המשקל? הרי יש מאות אלפים של חוזרים בתשובה, למה הם לא יוצגו בכתבה כראוי? למה לא הבאת כמה המשטרה מודה למחזירים בתשובה שעזרו לאנשים שהם לא יכלו להשתלט עליהם? למה לא הבאת מאות טייסים שחזרו בתשובה חיים יבין? למה לא הבאת מהנדסים? למה לא הבאת את אלה שהתפרסמו במעריב ידיעות אחרונות, כל האומנים, כל המפיקים, כל הטכנאים של רשות השידור שחזרו בתשובה, אינטלקטואלים? ובמציאות, מספר החוזרים בתשובה הוא עצום, הוא עצום, הוא עצום. ורק הכתבות בשבועות האחרונים מתחילות לשקף את המגמה הזאת. אתה פרסמת כאמור כתבת ענק ביום שישי בעיתונך, בידיעות אחרונות. האם באמת יש היום גל עצום של חוזרים בתשובה, או שזו רק התרשמות, או שזה נדמה? תראה, לא מדובר בהתרשמות. אני כבר שנתיים, כיוון שאני מסתובב בתוקף תפקידי כעיתונאי, בידיעות אחרונות, אני מסתובב בארץ, אני רואה את הדברים האלה, כבר שנתיים שאני חש שמדובר בעצם באיזשהו גל עצום, שלפני שנתיים הייתי אומר שהוא תת-קרקעי, היום כבר עלה למעלה, עלה על פני אדמה, לא מדובר בהתרשמות. אני יכלתי לעשות את הכתבה הזו של הגל החזרה הזו העצום בגודלו, הייתי יכול לעשות את זה בלי סקר של מין הצמח. אני הזמנתי את הסקר רק בשביל שהציבור יאמין לי למה שאני רואה, כי אנשים אומרים לי זה לא יאומן. אתה חשדת בכך גם לפני הסקר. אני הייתי יכול לומר לך אותם מספרים בערך לפני שביקשתי, הזמנתי את הסקר. תאמר למי שלא קרא. מדובר פה על 17% של מכלל האוכלוסייה שהתקרבו לדת באופן משמעותי, זאת אומרת, הם אומרים, התקרבנו לדת באופן משמעותי בשש השנים האחרונות, אנחנו לא שואלים מה קרה לפני כן. עכשיו, זה מדובר כמובן ברמות שונות של התקרבות לדת, לא כל אחד מתקרב בצורה שווה. אני מדובר על מעל לחצי מיליון איש במדינת ישראל שעובר עליהם תהליך כזה. אז אתה יכול להגיד, הסקר טועה בטיפה. מדובר במדגם של כמעט 2,500 איש, זה מדגם עצום. למה אתה לא מראה קיבוצניקים שבאים אלינו ומתחננים, תנו לנו שמץ של יהדות? למה את זה אתה לא מראה? חוזרים בתשובה זה רק מאור יהודה ושכונת התקווה? בבקשה, זה המקלט שלנו. תסתכל, תראה איך אנחנו יושבים בעזה. פה אנחנו חיים בחיי כלב, חיי זבל. בוא תראה, תראה את המקום, בבקשה. שיתחילו לצלם, בוא נראה לך עכשיו צרצרים שחיים שתי מטר מהבית. שמע את הקולות שלהם. שמע את הקולות. המצוקה, המחסור והדלות מביאים את הייאוש. מי שמיואש וחדל להיאבק, מתחיל להאמין בניסים. עבור רבים, זוהי החממה שבה צומחת החזרה בתשובה. וכך, כתוצאה מהמצוקה, מתרבים ומתעצמים החיילים והגדודים הנאמנים לשם ולתורתו. ככה רוצים צייר את זה? רק העשירון הנמוך? קודם כל, אצל הקדוש ברוך הוא, אין עשירונים. יש נשמות יהודיות. ראש הממשלה והאדם הכי עני שיש במדינה, שהוא חי על חשבון המדינה, חשובים בדיוק בעיניו אותו דבר. נשמה יהודית זה נשמה יהודית. ואין עדיפות למי שגר ברמת אביב, למי שגר בדרום תל אביב. אין עדיפות. ודאי שלא אצל הקדוש ברוך הוא. ואם תסנוב, זה לא ישנה שום דבר. מי שזוכה להכיר את האמת, אשריו. מי שלא, שיהיה אפילו פרופסור, לא יעזור לו. אתם חושבים אם אדם לומד תואר אקדמאי, בי-היי, אם-היי, בהמו, או דוקטור, או פרופסור, אז יוכלו אותו תולעים אקדמיות? לא, אין תולעים אקדמיות. הסוף של כולם אותו דבר. השאלה מה ההמשך? אז למה אף אחד לא צועק לחיים יבין? אתה אמור להיות אובייקטיבי. זה רשות ממלכתית, זה לא שלך כלי באופן פרטי. חיילי מג"ב אולצו להשתתף בכינוס של חזרה בתשובה עם המטיף, הרב אמנון יצחק.
הרב שלמה בן נזרי. זה רב? הוא רב גדול. גם מהוריהם של הרוגי אסון המסוקים הגישו היום תלונה למפכ"ל השטרה, רב ניצף אסף חפץ, נגד הרב אמנון יצחק ונגד דוד חן, שיזמו את ערב ההחזרה בתשובה האטרקציות וההומור לעילוי נשמותיהם של הנופלים באסון. בינתיים הורתה עיריית רמת גן לבטל את האירוע שהיה אמור להתקיים באולמי בונטון. ומה עם הנזקים שהתשקורת עושה לבנים של הדתיים? אומרים שאנחנו משפיעים על החילונים לחזור בתשובה, ויש גל גדול של חזרה בתשובה, ואומרים ש30% עלייה בחצי שנה האחרונה, וזה מפחיד אותם. ומה עם 49 שנים של המדינה, שמ-80% של אנשים חרדים במדינה שעלו לארץ, יש היום בקושי 20-30%, מי עשה את זה אם לא התשקורת? מה עם זה שחושפים את הילדים עם כל הפריצות והזימה בפרסומות רחוב? מישהו עמד נגד זה? בחינם מראים לך אנשים חצי מעורטלות, זה בסדר שהילדים יצרבו את העיניים שלהם? זה חינוך טוב לתת להם לראות הכל? זה 100%. את הילדים האלה שנפגעו מהתשקורת אף אחד לא מראה. היא צודקת, היא מעל הכל. היא והבגץ, התשקורת והבגץ, לא שפיטים בכלל, אלה מעל הכל, מעל ראש הממשלה. גמרנו. אין פה מדינה, אין פה שום דבר, הם קובעים מי ידבר, כמה ומתי. נו. אבל לא עוזר להם. אתם יודעים מה הבעיה? יש להם טעות אופטית. הם חושבים כשהם יושבים באולפן, שבדיוק מה שהם אומרים זה בדיוק מה שכולם חושבים. פה הם מפספסים. לכן הם לא יודעים שהעם לא חושב כמוהם. הנה ברוך השם בסרט ציון, בגשם השוטף, אולם מלא בלי עין הרע, אנשים באים לשמוע יהדות. ולא כולם פה כפי שאני רואה דתיים. אנשים רוצים לדעת, לברר. ואני פה הערב בעזרת השם יתברך, אשתדל גם לענות לשאלות שלכם. נחזור לענייננו. קיבלתי פתק בכיתה ה', כיתה ה', אומרים שאנחנו משפיעים על הנוער. כיתה ה' זה קטין, גיל 11. לומדים בבית ספר גרץ בתל אביב, בית ספר למחוננים. זה אחד מבתי הספר, יש גם בירושלים, בנתניה ומקומות אחרים שכבר שמעתי. שלומדים אותו דבר, לומדים ערבית. וביקשו מהילדים לקנות ספר שנקרא הרפתקה בקהיר בעקבות האותיות. מלווה לזה שתי קלטות שמע. ופה כתוב ספר לימוד להוראת ראשית הכתיבה והקריאה בערבית. משרד החינוך והתרבות, האגף לתוכניות לימודיות. אני פותח את הספר ואני רואה לפניך פרקים ידועים מן הקוראן. הילד מתחיל ללמוד ואומרים לו לפניך פרקים ידועים מן הקוראן. וכתוב בפרק המתאר את הלילה שבו הורד הקוראן. ואומרים לו האזן לסורת אל-פתיחה. הוא צריך לשמוע את זה. ומי משמיע לו את זה? המואזין מהמסגד. את הפרקים הראשונים מן הקוראן. ככה מתחילים ללמוד ערבית. דף 27 מביאים פה את העדות, השהדה. השהדה זו העדות. האמרה הזאת שנקראת השהדה, זאת אמרה שמי שאומר אותה פעמיים, הוא הופך להיות על פי דת האסלאם מוסלם. מה פירוש? הוא צריך להגיד ככה, אין אלוקים רק אללה, והשליח שלו זה מוחמד. מי שאומר את זה פעמיים, הופך להיות מוסלם. ובקלטות האלה, הקריינית היהודייה אומרת לילד בן ה-11, חזור ושנן שנית. בשביל שתהיה
מוסלם אורגינל. אתם מאמינים בבית ספר יהודי, לא ערבית, אסלאם מלמדים עם קלטות שמע. בואו נשמע. כן, זה פחות מדקה משתי קלטות של למעלה משעתיים ששומעים את המואזין עם פרקים והכל, ובספר מלמדים את הילד דת האסלאם, הצדקה באסלאם, מסגד אל-אקצא, התפילה באסלאם, העלייה לרגל, ירושלים באסלאם, מה זה חאג', מה זה זה, שאלות. בסוף יש מבחן. אחרי שלמדת לקרוא ולכתוב בערבית, בוא נבחן אותך. מה שואלים אותו? הספר המקודש למוסלמים הוא צריך לענות. מסגד אל-אקצא נמצא ב... כל מוסלם חייב להתפלל כמה תפילות. השהדה מהווה הכרה ב... התואר חאג' מוענק לכל מוסלם אשר... חמשת יסודות האסלאם הינם... זה השאלות בסיום הספר. זה המבחן... בערבית. על מה? על האסלאם. זה כפייה מוסלמית חילונית בבתי ספר יהודים, משרד החינוך היהודי. אז אני פוגש אולי לפעמים איזה בן אדם אחרי 20 שנה שהוא התבגר, נותן לו קלטת אחד שישמע יהדות, שיהיה לו מושגי יסוד. זה הסתה, זה הטפה, זה הפחדה. הם מכניסים את זה בברידים. 12 שנה יש להם אפשרות לשחק עם הילד מה שהם רוצים. יהדות לא רוצים להשמיע לו כמו שצריך. ורוב המלמדים בבתי הספר תנ"ך אצל החילונים אפיקורסים. והמפרשים על התנ"ך נוצרים, קסוטו. זה כן. ומורה אומרת לי ילד שענה תשובה מרשי בבגרות, רשי טעה במקום הזה. זה בסדר. ובסיום נותנים לאותו תלמיד גם כן, לפני שהוא יוצא לדרך, גם כן כמה מאמרים חכמים של מוחמד. אז אני שואל אתכם שאלה, זה בסדר? ובחינות על הברית החדשה בנצרות, בית ספר בנס ציונה, בית ספר בן גוריון, ילדים נבחנים על הברית החדשה בנצרות, והם לומדים את הברית החדשה כמו שהברית החדשה אומרת, בלי פרשנות. כשלומדים תנ"ך מביאים פרשנות. איזה פרשנות? שהיא לא ברוח התורה. ושתיים, מיד מסבירים גם שיש גם את התפיסה המדעית לתורה שכאילו שוללת את התורה. זה שיעור לתנ"ך. אבל בשיעור היסטוריה לא מלמדים היסטוריה של אומות העולם ומביאים פרשנות מה התורה אומרת על ההיסטוריה. כי ההיסטוריה של אומות העולם כתובה גם כן בתורה, למה אתם לא משווים? אז מי שמבין מה שאמרתי עד כרגע בראשי פרקים, מבין בדיוק מה הם רוצים. ואחר כך הצעקות, לא להחזיר אנשים בתשובה. בואו נבין מה זה להחזיר אנשים בתשובה. בן אדם אומר שהוא יהודי. אולי תסביר לי במה אתה יהודי ומהיכן צמחה היהדות.
איפה התחילה היהדות? היהדות התחילה אצל אחד העם? איפה התחילה היהדות? מתי התחילה? בהשכלה לפני 150 שנה, אלה שפרקו עול? אצל מי התחילה היהדות? אני מכיר הכתובת אחד, אם מישהו מכיר אחרת שיעדכן אותי. היהדות התחילה במעמד הר סיני בקבלת התורה, כשעם ישראל יצא ממצרים וקיבל את התורה ונהיה לעם אחד מאוחד שהולך סביב דבר אחד שנקרא תורת ישראל. אין יהדות אחרת, לא הייתה ולא תהיה. יש פורשים מן היהדות, כן. יש אנשים שמחליטים להתנער וללכת, יש רוצים להמיר את דתם, יש רוצים להשתמד, יש מתבוללים, זה כן. אדם חופשי לעשות כרצונו, יש בחירה. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, תרצה בבקשה, לא תרצה גם כן בבקשה. למה לא נותנים אפשרות לדבר? מתוך תקציב של רשות השידור, ארגון מנוף שלח לנוגעים בדבר, לפי דוח כתוב על ידי רשות השידור, 0.09 תקציב לשידורי דת. 0.09 תקציב של כל רשות השידור מיועד לשידורי דת. אתם שומעים איזה קטסטרופה? רוב העם הזה מסורתי, לפי סקר שהתפרסם לפני יום כיפור, 80% מהעם הזה מסורתיים, 95% עושים ברית מילה, 84% עושים פסח. עכשיו כמה עמותה אמרו השבוע, עמותה נגד ברית מילה. שמעתם? למה לא קמה עמותה נגד עגילים? עמותה נגד קוקו? החוצפה עוברת כבר כל גבול. כל דבר שיש לו סממן יהודי, מקימים עמותות עם עורכי דין, וחביבי, יוצאים נגד. יש זכות להורים, זכות ברורה, לחנך ולגדל את ילדם כפי שהם מוצאים לנכון. בדיוק. כפי שזכותו של חבר הכנסת בניזרי לחנך את ילדיו, ויכול להיות שאני מסכים עם דרך חינוך ילדיו או לא מסכים, אני לא אבוא להתערב בחינוך ילדיו, אין לו זכות, אין לו זכות. יהודי זה בן לדת היהודית, מה זה ישראלי? מה זה דת יהודית? מה זה ישראלי? מי שגר פה בארץ ישראל? וזה הכל? רגע, רגע, מה זה ישראלי? ישראלי זה מי שרואה ביהדות לאום. מה זה יהדות? תרבות. יהדות, אני אגיד לך מה זה יהדות, זה שירה. זה ספרות, זה מוזיקה. תגידי, לפני ארון הקודש אתה מביא עובד אלילים מטיף שאומר אני מעלה לשמות באור? פה מי קדוש? מי קדוש? מי פה קדוש? יש ארון קודש? פה. עוד מה, הוא סגור, הוא סגור. אף אחד לא חודר לגמרי. הוא סגור, תראה לי את הקדוש הזה. איפה הקדוש? עוד מעט היא עמותה נגד תפילין, עמותה נגד ציצית, עמותה נגד פסח. יעשו הפגנות, מרץ יבואו לפני הסוכות שלך בסוכות ויגידו לא, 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 לא. גזום הגזימו גוזם. אבל אם הם היו אנשים פרטיים, בסדר. אבל הם יושבים בעורק הראשי של המדינה, הם יושבים בתשקורת. ועכשיו בגני התערוכה בתל אביב הושמע הערב זעקת השבת. רבבות חרדים התכנסו לעצרת מחאה על חילול השבת ועל הפרת הסטטוס קוו. אנשי מרץ הציבו משמרת מחאה מול האולם. אנחנו יהודים לא יהודים מתבקשים לא לעבור לפני בתי הכנסת ולא לעבור לפני בתי הכנסת. אני לא מוכן לזה, זה הבית שלי, אין לי בית אחר. מאז הבחירות החרדים הרימו ראש וצריך להנמיך להם קצת את הראש, אז בגלל זה אנחנו פה. ככה הם, זה דרכם. כי אני לא מאשים אותם כל כך, אני לא מאשים אותם כל כך מהמבט שלהם, מהצד של הראייה שלהם. צריך סקופ, מה זה סקופ? צריך סרחון, משהו מסריח, אי אפשר למכור דברים טובים. מה תגיד?
שפגשת יהודי שנתן 3 פעמים ביום צדקה? פעמיים בשנה מביא עזר מציון מעט אור לחייהם של מאות ילדים חולי סרטן ובני משפחותיהם. עזר מציון מארגן עבורם קייטנה מיוחדת. כאן אין חוסר מאמץ וכסף כדי להעלות חיוך על השפתיים, כדי להחדיר תקווה ואמונה. צריך להביא איזה חבר כנסת שנתן כפה לאשתו, אתה צריך להביא, אתה מין אחד הזריק לאשתו נפט לברידים, אתה צריך אחד שדרס תחותו, אמא אחת שמה את הילדה שלה בפח, אתה צריך דברים כאלה, אחרת מה יהיה חדשות? מה תכתוב? שעוד פעם התפללו מאות אלפים של אנשים, עוד פעם אמרו ברוך השם, עוד פעם אמרו השתבח שמו, זה לא מעניין אף אחד. יש מדור מסביב לעולם, לא מספיק הלכלוך שלנו, ואם גם מסביב לעולם. אוספים את הגרביץ' מכל העולם, ושמים לך בחבילה עם ריח של בנזין, ותקרא. זה אנשים משכילים, אנשים נאורים, הם מטווים את החברה לכיוון הנכון. נו, זה טוב ליהודים. זה מה שעושים. כן. עכשיו אני נותן אפשרות לעיתונאים לשאול שאלות. אנחנו צריכים להבין, שלא תבינו לא נכון. כמה שהעיתונאים כותבים נגדי, אני יותר מבסוט, זה מביא יותר קהל. בכל אופן, יהודים, אני רוצה להגיד להם דבר נוסף. אנחנו אוהבים את כולם. שתדעו לכם, אני מחכה לרגע ששולי תגיד, הרהרתי בדברים ששמעתי והחלטתי לקיים מספר מצוות. איי איי איי, איזה יום יפה זה יהיה ליהודים. ואני חושב שיהיה לציבור יותר אוהד אצלנו מאשר במרץ. תארו לכם אם יוסי שריד חוזר בתשובה, איזה יופי, צריך לאחל לו רפואה, אתם יודעים שהוא בית חולים. היה משעמם לי בשבועיים האחרונים. הוא לא קילל אותי כבר שבועיים, אולי הוא מקלל בחדר משכמו. אבל בכל אופן יהודים יקרים, בואו נבין, נתקדם קצת הלאה. למעשה התורה הקדושה מבקשת מאיתנו דברים קלים ופשוטים. הרי ברור לכל בר דעת שהעולם הזה אינו הפקר. כל מישהו טיפה מתבונן, לא צריך הרבה, לא צריך להיות מלומד, לא צריך אפילו 8 שנים יסודי, לא צריך. שאל כל ילד, בוא רגע מותק, בוא נצא החוצה, אתה רואה את הכוכבים? אתה רואה את הירח? קח אותו מחר, בוא חמודי, אתה רואה את השמש למעלה? מה אתה אומר? איך זה נעשה? איך זה עומד שם? ואיך זה זז ומסתובב בלי הפסקה, ולא קורה מקרה שהשמש יום אחד תגיד, אני עייפה היום, לא, לא, היום אני אצא יותר מאוחר, קשה לי. מי אחראי על כל זה? אני רוצה שיענו לי. אם יש פה עיתונאי שמוכן לענות לי על השאלה, אני אשמח מאוד. אבל אני אגיד לכם מה מורה ענתה לילד בן 15 בבית הספר. הוא שאל אותה, המורה, איך נוצר העולם? אז היא אמרה לו, היה פיצוץ. הביג בנג. הילד התלהב מאוד מהתשובה, אמר לה, מורה, ואיך זה קרה? אז היא אמרה לו, היו 2 גופים שהתקרבו אחד לשני, נפגשו, והיה פיצוץ, וזה התפרק לגורמים. אמר לה, כן, המורה.
ומי עשה את זה? אמרה לו, צא החוצה. פיצץ את כל השיעור. משרד החינוך התחילו מהפיצוץ, אבל מי המפוצץ? לא כתבו לה, היא לא יודעת. ולחשוב לבד, צריך ללמוד בשביל זה, זה לא הולך ככה. מה זה? יש משהו סקיזופרני במה שאתה אומר. אתה אומר, אני עושה בראש שלי דפרטמנט אחד למדע ודפרטמנט אחד לאמונה, אבל האמונה והמדע סותרים זה את זה במיליון נקודות. זאת הטענה שלי שלא. הם לא סותרים בכלל, כי הם מדברים על דברים שונים. הם לא יכולים לסתור בכלל אחד את השני. מפני שהמדע רק מטפל באיך העולם עובד, רוצה להבין את הקשרים בתוך העולם החומרי. אבל האמונה מתעסקת בשאלות אחרות לגמרי. אתה כאיש מדע מאמין בניסים, למשל? במידה מסוימת, אבל אני אתן לך דוגמה, כן? נגיד שאני טכנאי מטוסים, ואני מכיר את המנוע של המטוס יוצא מן הכלל, אני עובד באלעל. עם כל הידע שלי על המנוע, אני לא יכול לענות תשובה לאן המטוס נוסע, למה הוא נוסע, מי מחליט לאיפה הוא ייסע. זאת אומרת, זה שאלות אחרות לגמרי, כי המדע לא יכול להגיע לשאלות האלה. המדע לא יכול לתת תשובות למשמעות החיים ולמשמעות המוות. הוא יכול להסביר איך החיים נוצרים ואיך הם מתנהגים אחד עם השני ואיך התאים עובדים, אבל את המשמעות הוא לא יכול לתת. זה שיטה אחת, הפיצוץ. שיטה שנייה זה הקופים. הבנתם? ככה נוצר העולם. מאיפה באו קופים? מהמדוזות. והמדוזות מאיפה? מהחיידקים. מהחיידקים מאיפה? טוב, זה שאלה מדענים. וכן על זה הדרך. אתם מבינים? זה אנשים נקראים רציניים. זה רציניים. אני רוצה להבין דבר אחד. יש למישהו ספק שהעולם נברא על ידי בורא עולם? שיצביע. רק העיתונאית. אתם רואים בשביל זה העיתונאית? אם היא תאמין, יפטרו אותה מהמערכת. אני אשאל אותך שאלה, תגידי לי, לדעתך, איך נברא העולם? איך? אבל גם לא אתה. או, זה אני אוהב לשמוע. אני לא אמרתי שלך אין תשובה. אני ניסיתי לשאול אותך שתגידי לי אם יש לך תשובה. את כבר ענית שתי תשובות. אחת, לי אין תשובה וגם לך אין תשובה. לי יש תשובה, אני אשמיע לך, ודאי. עכשיו בואי אני אשאל אותך שאלה. אני הייתי ביער בן שמן, ופתאום ראיתי שעון על הרצפה, את שומעת? למה את אומרת לו לא לצלם? הוא לא אומר לך לא לכתוב, לא יפה. לך יש עיתונאים, גם אני מחזיק עיתונאים. כל אחד יש את שלו. עכשיו תראי, השעון הזה מצאתי ביער בן שמן, וחיפשתי אנשים סביבו, לא מצאתי, חיפשתי עקבות, לא ראיתי, צעקתי על פי התורה, אני חייב להכריז על הוידה, אף אחד לא ענה. אז חשבתי בליבי, הייתכן, שעון נמצא כאן לבד, בלי אנשים, בלי עקבות, איך ייתכן שהוא הגיע לכאן? אחר כך נזכרתי שהיה ביג בנג, היה פיצוץ, בטח מאז היה סחף ורוחות, הסתובבו כל מיני חלקים, ובסוף זה הסתובב, התחבר ונהיה אקסיום. מה את אומרת? זה יכול להיות או לא? מה את אומרת? גברת עלתה מאחורי כמעט. שלא, אני רוצה לשמוע אותך. מה את אומרת? טוב, זה לא כולם, זה באמת כמו כולם. זה יכול להיות שנעשה מעצמו? הרי זה ברור שלא. ברור שלא. שימי לב, אם שעון קטן שמורכב ממאות פריטים, אולי,
לא יכול להיווצר לבד, איך אישה כמוך, שמורכבת ממיליארדים של תאים תואמים, יכולה להיווצר לבד? איך עולם ומלואו, שמורכב מאין סוף של מרכיבים, נוצר לבד? מה את עונה לי? מילה לבד, זה בא ממך. זאת אומרת זה מתוכנן? זה לא עניין של נוצר לבד. לא הבנתי. סתם נוצר לבד, גם אני לא נוצרתי לבד. אז איך זה נוצר? תהליכים של מיליארדי שנים. אז יכול להיות שהשעון נוצר לבד. מתהליכים של מיליארדי שנים. זה דחית. שעון זה פחות ממך. דחיתי, כי אני יודעת מה מקורות השעון. גם אני יודע מה המקורות. מאיפה באת? זה ההבדל. את יודעת רק מאיפה בא שעון. אני יודע מאיפה בא האדם. עכשיו בואי אני אסביר לך בדוגמה יותר ברורה. אם אני הייתי לוקח כוס דיו ושופך אותה על ידי זריקה באוויר, על סדין לבן, כמה פעמים אני צריך לזרוק אותה בשביל שתצא אות א' בכתב דפנה, בלי ריטוש, ברור וצלול כמו בדפוס. כמה פעמים אזרוק שתצא אות א' בכתב דפנה? זה הסתברות כמעט אפסית. כמעט אפסית, אבל יש קצת משהו אפשרות שאחת למי יודע כמה. שאלה שנייה, כמה פעמים אצטרך לזרוק כוס דיו לאוויר בשביל שתצא האות מם, שימי לב, ליד האלף? ואחר כך לב. מה? כמה? אותו פרנסית, כן. לא. לא, לא, סליחה. עוד יותר. עוד יותר, כן. בטח שעוד יותר. אבל אני אומר לך לא, למה? אני רוצה שהמם תצא ליד האלף בלי למחוק את האלף, אחרת לא יהיה לי אלף ומם. אני צריך א' ו-מ' עכשיו. כמה פעמים צריך לזרוק עד שיצא מ' ליד א' בלי למחוק את א'? כמה פעמים? עוד יותר קרוב לאפס. פעם אחת רק, אם לא זה ימחק את א'. עד שעשיתי א', לקח טריליונים. אם אני אזרוק מ' עד שיצא, ימחק לי את א'. עכשיו נחזור לא', אף פעם לא יהיה לי יותר מ-א' או מ'. כמה פעמים אני צריך לזרוק את הכוס בשביל שיצא נון ליד המ'? בלי למחוק את האלף והמם, פעם אחת. זה לא ייתכן, כי את אמרת בעצמך שבשביל פעם אחת אלף צריך הרבה. בשביל פעם אחת לפגוע אי אפשר. ואם אפשר אפילו פעם אחת בנס, פעמיים ודאי אי אפשר. אז שימי לב יהודיה יקרה, אלף ומם ונון וו, ונון סופית, אמנון, באותיות, לא יכול להיות במקרה לעולם. אז איך אמנון, יצחק, שלם, מיליארדים תאים, מחוברים בהתאמה, אחד מתפקד עם השני, יכול להיות מהביג בנג? זה ילד קטן אפילו מבין. תראי, אני מצטער שאין לך קוקו הערב. בהרצאה האחרונה שהייתי בדימונה, היה עיתונאי. והוא גם כן היה לו דיאלוג איתי, ובסוף הדיאלוג הוא השתכנע והוריד את הקוקו. הקוקו שלו פה? הנה, אומרים לי שהקוקו שלו פה. הנה הקוקו של העיתונאי מדימונה. יש לי עוד כמה, את רואה? זה קוקו אשכנזי. בלונדיני. יש לי מכל העדות. זה תימני, עם ליבה. יש לי גם משהו ספרדי, תסתכלי, תרשמי. את רואה? יש לי גם עגילים, 2 קילו עגילים, את מבינה? זה אלה שמתווכחים איתי, ברוך השם, בסוף הם ילדים טובים.
רוצה להגיד לך דבר אחד, שהעולם ודאי מורה שיש בורא מסיבה אחת פשוטה. המיקרופון הזה יותר מדי חכם מכדי שיעשה לבד. ואני אסביר לך דבר פילוסופי פשוט. אם המוח זה דבר אדיר, חוכמה, שכל המין האנושי עד היום לא הצליח לפענח את המוח. עד היום אנחנו לא יודעים לנצל 5% מהמוח. אנחנו לא מבינים את המוח רק מעט מן המעט. עכשיו רק מתחילים קצת לעשות מיפוי על אזורים במוח. המוח הזה נעשה במקרה. אתם יודעים כמה נימי דם יש במוח? אם מותחים את המוח, זה לא אני אמרתי, זה מדענים, ובתוכנית טלוויזיונית בישראל. אם ימתחו את נימי הדם במוח, האורך שלהם עד הירח וחזור. מי סלל את זה בפנים? אלה פלאות. אני רוצה להבין דבר אחד. המוח הזה הוא יותר חכם מהמחשב הכי חכם. הוא יותר חכם מכל דבר חכם, כי הוא מייצר את החוכמה בעולם. אם זה הדבר הכי חכם, מוכרח שיהיה חכם שתכנן את החוכמה הזאת. מי קדם למוח שהיה לו מוח לעשות מוח? מה את אומרת על זה? מי המוח שעשה את המוח? אנחנו חושבים לא אותו הדבר, אני לא יודעת, הטענה שלי שגם אתה לא יודע. אבל ברור לך שמישהו עשה, כמו שברור לך שהשעון לא נעשה לבד. פוקוס פוקוס, זה מיליארדי שנים של עשייה מדבר שהוא היה פרימיטיבי. בואי נגיד שזה ממיליארדי, אבל מישהו עשה. אבל זה לא הוקוס פוקוס שזה נעשה כשעצמו שלם על ההתחלה. היה תהליך התפתחותי מאוד מאוד ארוך. אני אשאל אותך שאלה. תגידי לי, זה שאלה זה לא משהו שבכלל עכשיו אני אומרת, אני לא מחדשת כלום. בסך הכל... ודאי, אני לא מאשים אותך כמחדשת את התיאוריה הזאת, תיאוריה. איפה תיאוריה? אני פשוט אומרת מה ש... למה? כל מדעני העולם ללא יוצא מן הכלל טוענים, זה הכל. טעות יש לך. איינשטיין לא אמר כמוך. איינשטיין אמר שיש אלוקים. Theosophy, or the theosophical principle, has been a motivating influence on many prominent people. From Einstein to the great 18th century inventor and scientist Benjamin Franklin, to the early and lifelong member of the Theosophical Society, Thomas Edison, this is the common background of truth upon which they all draw, the perennial philosophy, as Aldous Huxley called it. And the scientists of the mind, too, have found echoes in Theosophy. Carl Jung, Nietzsche, Schweitzer, all had known and documented affinities with the concept of reincarnation, which, as we know, is basic to Theosophy. Stephen Hawking, a Big Bang, אמר לפני כמה חודשים בעיתונות הישראלית ובה שהאלוקים מבלבל אותנו. המדענים יודעים שיש מציאות אלוקית. הם רק באים להסביר איך נעשה הבריאה. לא מי עשה. המדע לא מתעסק במי עשה, אלא באיך נעשה. זה ההבדל, זה הטעות שלכם. המדע אומר, אני מתעסק ביש. יש לי חומר, אני יכול לבדוק אותו. אני לא יכול להתעסק באין שאני לא רואה. מדע לא יכול להתעסק באין. אז הוא אומר, אחרי שאני רואה חומר, אני אומר כך. Science gathers evidence to support or reject the hypothesis of a particular theory that would deal with origins. And so the role science plays is as an objective evidence gatherer. Is that human a product of natural processes, long periods of time, evolution, or must there have been intelligence behind that human? I am absolutely astounded when I realize that in our society, the
conventional answer to the question I've just asked is that that human being is a product of natural processes and long periods of time. To me, it's astounding that so many people have fallen for that silly idea. If it takes intelligence to make an arrowhead, why doesn't it take even more intelligence to create a human? Just the human brain alone is 3 pounds of one of the most complex assemblages of matter known in the universe. Now, there are a lot of evolutionists who think I have a 1 pound brain. No. We all have 3 pound brains. And this brain consists of about 100 billion brain cells or neurons. And a typical neuron is connected to over 1,000 other neurons. Now imagine that. Picture going into the back of your television set. And here's a junction. And radiating from that junction are 1,000 wires. Each wire going to another junction. And that complex pattern repeated in different, slightly different forms 100 billion times. And you find somebody who believes that natural processes did that, and I'd like them to look me straight in the eye and tell me all about it. That is absolutely incredible. And yet that's what's being taught in our schools. And you and I, we are paying for that. You have got a fantastic amount of information built into your body. You are intricately designed, you are extremely complex. Now, from time to time, mathematicians have asked a very natural question. Could natural processes, evolution, operating throughout the entire visible universe for billions and billions of years, could it produce these 4,000 books we see stacked up here? Or could it produce just the genetic material we know is in a bacteria, maybe one book's worth? Every study that I'm aware of, and I try to stay on top of all of them, have reached the same conclusion. No way, not even close. Probably the most thorough study of this nature was done at the Wistar Institute in Philadelphia several years ago. 50 mathematicians, biologists, got together one summer to wrestle with this question. Dr. Murray Eden, who was from MIT, he's one of the organizers of that conference, he put it this way. He said that based on our understanding of the laws of chemistry and physics, what we know about randomness, we see no way that tremendous complexity in life can come about. יש לי קלטות שהבאתי עכשיו מארצות הברית, שמדענים בעולם אומרים שגיל העולם לא עולה על 6,000 שנה, לפי מחקרים. זה פרופסורים אמריקאים, לא יהודים ולא דתיים. But is there any published scientific evidence which challenges the evolutionary view of an ancient Earth and supports a young Earth? Scientist Dr. Robert Gentry, while working at the Oak Ridge National Laboratory in Tennessee, has found just that, publishing evidence which challenges the long time period of Earth's history. In 1977, the Research Communications Network published a special breakthrough report on the results of Dr. Gentry's scientific publications, characterizing their implications as follows. Current physical laws may not have governed the past. Earth's primordial crustal rocks, rather than cooling and solidifying over millions of years, crystallized almost instantaneously. Some geological formations thought to be 100 million years old are in reality only several thousand years old. Grant these propositions and any researcher will tell you, the entire structure of the historical natural sciences would dissolve into formlessness. Few certainties would remain. Yet these very possibilities and others equally challenging have been suggested in a remarkable series of papers published over the past several years in the world's foremost scientific journals, Nature, Science, and Annual Review of Nuclear Science, among others. From Research Communications Network, Breakthrough Report 1977. One of Earth's vast energy resources,
Before we can answer the question as to the age of coal and the time of its formation, we need to ask the question, where did coal come from? Here in this coal mine in Price, Utah, we have the answer. Here is a log almost completely turned to coal. There are thousands of such logs in this mine and in other mines here in the Price area. This fact tells us that given the right conditions of pressure and temperature and water and time, that wood and other vegetation will turn to coal. The question is, how long did it take for that to happen? Robert Gentry and his son David, an associate in his father's work, explore this topic together. To answer this question, we need to look at coalified wood specimens from uranium mines instead of coalified wood, like this log, from one of the coal mines here in the Price, Utah area. This coalified wood specimen comes from La Salle, Utah, a uranium mine. Its presumed geologic age is around 140 million years. This specimen of coalified wood comes from a uranium mine in the Temple Mountain area here in Utah. Its presumed age is also 140 million years. But look how closely this specimen resembles this other piece of wood. They're nearly identical. It's interesting to note that this other piece of wood was derived from a fresh piece of wood like this just a few weeks ago. This close similarity raises an important question. Is it really true that this piece of coalified wood from La Salle, Utah, and this piece of coalified wood from Temple Mountain, Utah, are really 140 million years older than this piece of wood which David and I recently obtained in some of our experiments? Not really. Locked in these and other coalified wood specimens from uranium mines is some remarkable evidence that tells quite a different story. To see that evidence requires that the coalified wood specimens be mounted in epoxy, thinly sliced, and then placed on glass slides for observation under the microscope. Under the microscope can be seen discolorations produced by radioactive particles ejected from tiny centers. Some are circular, others are elliptical, as can be seen in these photographs. These circular and elliptical halos required a special sequence of events to form, so special, in fact, that they completely overthrow the idea of an ancient age of coal, pointing instead to coal's recent formation, geologically speaking. In 1976, I published my results of the studies on these logs in the October 15, 1976 issue of Science. Here's what I said in this report. Such extraordinary values, referring to these lead-uranium ratios, admit the possibility that both the initial uranium infiltration and coalification could possibly have occurred within the past several thousand years. In other words, I was suggesting that coal could form very rapidly, geologically speaking. It contradicted the conventional way in which people have thought about the formation of coal. What was the reaction of the scientific community to this new data? I received a letter from Professor Raphael Kasman of Louisiana State University several months later, January 27, 1977. Dear Dr. Gentry, I have been patiently scanning the letters section of Science since the publication by you and your colleagues of your findings on radio halos. The silence is deafening. I think it can be interpreted as stunned silence. Your results will not greatly trouble the engineer, but the impact on the science of geology in possibly changing the accepted views as to the duration of geologic time will be felt for many years. Very truly yours, Raphael Kasman. Soon thereafter, Professor Kasman organized a symposium. It was entitled, It's About Time, 4.5 billion years. Is the Earth really 4.5 billion years old? When the results of the symposium were written up and published in
The September 1978 issue of Geo Times, here's what was said. However, since the deposits from which the coalified wood was obtained are considered to be at least of Cretaceous age and possibly of Jurassic or Triassic age, the ratio between uranium-238 and lead-206 should be low. Instead, some such halos have been found with uranium-lead ratios ranging from about 2,200 to over 64,000. If isotope ratios are to be used as a basis for geologic dating, then presently accepted ages may be too high by a factor of 10,000, admitting the possibility that the ages of the formation are to be measured in millennia. Translated, that means several thousand years for the formation of coal and all of those geologic formations. This information has remained unchallenged and unrefuted in the open scientific literature since it was published in 1976. ויש המדען ציגלר פה בארץ, שמשדר כל יום שלישי, את יכולה לשאול אותו שאלות גם ברדיו, בכל הנשמה, בערוץ שמשדרים, והוא עונה לשאלות ותשובות בנושא גיל העולם, הוא מומחה לגיל העולם, זה העיסוק שלו, והוא אומר שגיל העולם לא עולה על 6,000. והוא אומר, למה אנשים טועים? משום שמדע יכול לבדוק מנקודה עד נקודה. לאור זאת אני אעשה דיאגרמה אחורה. מי אמר שהתנאים לא השתנו במשך הזמן? זה נקרא ספקולציות מדעיות, זה לא מדע. יש מדע אמפירי, אני מכניס דבר למעבדה, בודק אותו עשרות פעמים, מאות פעמים, הוא נותן לי אותה תוצאה, יש לי פה הוכחה. אבל אם אני מקטע מסוים רוצה לדון על קטע אחר, זה הראיה. אם אני אעמיד אותך עכשיו לקיר, ואני אשים אותך שם החודש, אני אסמן עכשיו את הגובה שלך עד גיל 17, ואני מסמן לך עכשיו קו. אני בא אחרי חודש, אני רואה שאת עלית במילימטר. לפי זה כל חודש אני יכול להכפיל מה הגובה שלך? את יודעת מה היה הגובה שלך? את לא תגיעי לחצי מטר. אלא מה? ברור שהגיל שלך השתנה, בגיל מסוים לא גדלת מהר, בגיל מסוים פתאום גדלת מהר, בגיל מסוים עצרת, לא תגדלי יותר. אז אני בא בקטע מסוים ורואה אותך בין גיל זה לבין גיל זה, ואני רואה שלקח לך במשך הזמן הזה התפתחות של גובה כזה, זה אומר שזה הקצב היה מההתחלה וזה הקצב שישאר בסוף? מדי שלא. איך מדע בודק? רק לפי התנאים הקיימים. הוא לא קורא ספרי היסטוריה, הוא צריך לבדוק לפי מה שקיים. אלא מה, אף פעם לא ישבתם לחשוב על הדברים ברצינות. אתם מקבלים נתונים כמות שהם בלי לבדוק אותם. זאת בעיה. מה לא? כמעט ברמה של לטעון שלא הייתה שואה. זה כמעט ברמה של לטעון שלא הייתה שואה. ואם אני אראה לך עוד קלטת אחת מארצות הברית שפרופסור אחר מוכיח שדינוזאורים לא מאובנים אלא חיו לפני 200 שנה, ויש לטעות היום בגודל 3 מטר באפריקה שאת יכולה לראות אותם חיות בצורת דינוזאורים, מה תעשי? ואם אני אראה לך מאובנים שחיים היום, שכתבו עליהם שהם אינם, מה תעשי? אראה לך, לא אני. המדענים מראים את זה בווידאו. There are many legends about people killing dragons. What's going on? I think back in those days they called them dinosaurs, called dinosaurs dragons. Today we call them dinosaurs, but the name dinosaur wasn't even invented until 1841. So they didn't call them dinosaurs back then, they called them dragons. I think man killed off most of the dinosaurs for some of those reasons and maybe others. But on the walls of the ancient city, they found carvings of lions and carvings of the Sirish, the Babylonian dragon, long neck and a long tail. Apparently they had a dragon in Babylon. I don't know. I think dinosaurs lived even after the days of Nebuchadnezzar, clear up to the days of Alexander the Great. Alexander the Great recorded in his memoirs that dragons, 100 feet long, stuck their heads out of the caves and hissed at his soldiers when they were in India. Could dinosaurs have lived clear up until 300 BC? Now look, I know, if you believe in evolution, and you believe what you've been taught in school, you've been taught dinosaurs lived millions of years ago, and don't you dare question that, or you'll be excommunicated from the temples of higher learning. Okay, I know what you've been taught.
but just open your brain for a minute. Maybe somebody can drop an intelligent thought in there. Maybe our whole perspective of history is wrong. I think dinosaurs lived after that. Just 400 years ago, in 1572, an Italian peasant killed a dinosaur in Italy. An Italian scientist got the dead body and had it mounted for a museum display. In 1572, Atanastrophius, long neck, long tailed dinosaur. I think dinosaurs were even hunted by the Indians in the Grand Canyon area. Carved into the walls of the Grand Canyon, you can see the picture here. There are carvings of people carved, called petroglyphs, carved into the rock, and carvings of a dinosaur, upright posture. Dinosaur? Did the Indians hunt dinosaurs in Grand Canyon? Here's another one carved into the rock, long neck, long tail, four legs, round body. How about this picture in Africa, this painting found on the wall of a dinosaur with a native running away from it? Could it be dinosaurs have always lived with man and we have been brainwashed? Our history is wrong. In 1915, a German U-boat torpedoed a British ship. As the ship was sinking, it exploded underwater, and a 60-foot sea monster came flying up out of the water. The red book right here on the table, Dinosaurs by Design by Duane Gish. It's got a picture, I got the logbook account from the German U-boat commander. Could it be dinosaurs lived up until World War I? Folks, there are even stories about giant octopus reaching up and pulling sailors off of ships, sometimes pulling the whole ship under if it's a small ship. You say, oh, Brother Hovind, you've gone off the deep end now. Octopus never get big enough to pull a ship underwater. The biggest octopus they ever caught was in Kodiak, Alaska. Guinness Book of World Records has it recorded. Yeah, I'm familiar with that one. 36 foot. But folks, that is not the biggest octopus. An octopus washed up on the beach in St. Augustine, Florida in 1896. Pictures on the white poster here. This octopus, as it laid there on the beach, was 200 feet across and weighed 5 tons. That's a big octopus. But that's not even the biggest one. A whale was caught in Seattle, Washington, off the coast of Seattle. All around the whale's body were 18-inch round scars, circular sucker marks from an octopus that wrapped completely around the whale and tried to drown the whale. Inside the whale's stomach, they found one arm to an octopus. The arm was 150 feet long. The whale had apparently bitten the arm off. It was published in 1910. New York Herald. Is a brontosaurus roaming Africa's wild? There have been expeditions into that swamp over the last 100 years that almost all of them come back and say, man, there could be dinosaurs, or there are dinosaurs in there. 1948, Saturday Evening Post. Here's the article right here. 1948, Saturday Evening Post. There could be dinosaurs still alive in the Congo swamp. 1980, Roy Mackle, University of Chicago, biology professor. Name, address, and phone numbers in the front cover. This book has had a rough life, as you can see. Roy Mackle went to the swamp. He read all these reports from these Congo expeditions and from the Belgian reports, and he said, you know, I'm going to go check it out for myself. Now, Dr. Mackle believes in evolution, big time, okay? He's retired now from biology, teaching biology at University of Chicago. Put his name, address, and phone numbers in here. And since we're making a tape, I have the old address at 5555 South Ellis Avenue. That's the university address, room 307. I think he still gets mail there if you want to get a hold of him. But dinosaurs still alive. He went to the swamp in 1980. Spent 6 weeks, traveled around, talked to natives that live in the swamp. They went by canoe up in there as far as they could go, and they asked the natives about the different animals that live in the swamp. He gathered enough information to make his curiosity peak, and he said, man, I'm going back. The next year, he went back in 81 and spent $250,000 in 9 weeks doing research on dinosaurs that might still be alive. As he traveled around in the swamp, he interviewed different people who live there, and he showed them pictures in coloring book type stuff, different sketches of different animals, to see if the natives recognized the animal. And he talked to them through an interpreter, Congolese. He asked them, he said, do you have any animals that look like this? And the natives said, oh yeah, that's Mokili Membe. He lives out in the swamp. He's about 25 feet long, got a body about as big as a hippo, long tail, long neck, not very friendly, very, very shy, reclusive animal, lives in the swamp, you know, turn the page, what else you want to know? Just no big deal. Dr. Mackle said, fellas, that is a dinosaur. Don't you know they've been dead for 70 million years? And the natives said, well, we're sorry, we didn't know that. See, we've never been to the University of Chicago to study evolution. All we know is we see them out there in the swamp once in a while. As he traveled around, he interviewed folks all over. The interviews are right there in the book. You can read it, or you can get it from him in Chicago. Get the book.
The natives said, yeah, there are not very many of them left. There's a few out there. They live underwater, very shy. When they hear some noise, they duck under the water. Chances of seeing one are pretty slim. But most of the great hunters, most of the old men, had seen one once or twice in their lifetime, Mokili Mimbi. They said their favorite plant to eat was the Malombo plant. And they showed Dr. Mackle the plants. That's the Malombo plant. They told him, they said, if you want to find one, travel around in the swamp until you find lots of Malombo and no hippopotamus. Because hippos like to eat Malombo also, and those two fight over it, and Mokili Mimbi is meaner and stronger and bigger, and he drives the hippos out, and he gets the Malombo plants in that area. As they traveled around, they picked up lots of rumors, first-hand accounts from other people who had seen it. They found footprints. There's Dr. Mackle showing one of the footprints squared off here. He doesn't know he's been dead 70 million years. This one was even caught by a Japanese fishing boat. 1977, they're dragging their net down by New Zealand, and they pulled up a dead, rotting, stinking carcass of a dinosaur. See, down by New Zealand, there's a place where they fish called the Chatham Rise, where the water's only 900 feet deep. That's pretty deep. Well, it's not like the rest of the ocean, where it's 15,000 feet deep. And so there's a lot of fish in the Chatham Rise. And so the Japanese come down there and fish a lot. They're dragging their net, and they pulled it up, and there in their net was a 4,000-pound, 32-foot-long, dead dinosaur. That picture appears in this book, Great Dinosaur Mystery. I've got this on my order form. Now, if you want to get it direct from the publisher, that's fine. But in the back of this is a picture of the dinosaur caught by the Japanese fishing boat. They said it had a long neck and four big flippers. אתם לא בדקתם, אתם קניתם את מה שמשרד החינוך הישראלי מחר. אין לכם מאיפה. אם יצאת לעולם ולמד באוקספורד או במקום אחר, ישבת שם, שמעת עוד דעות של מדענים, היית נכנסת לבלבול והיית אומרת, אתה יודע מה, זה אומר ככה, זה אומר ככה, שיסתדרו קודם. אחר כך תביאו לי דברים ברורים שאני אלך על פיהם. אבל שדען מה ההבדל בינינו לבינם? ההבדל הוא פשוט. קודם כל הצליחה להבין שאין סתירה בין המדע לתורה גם לאלה שאומרים מיליארדים שנים, 15 מיליארד. אבל לפני כן אני רוצה להגיד לך דבר אחד. יש בגמרא דין. הדין אומר, בריא בשם מה? בריא עדיף. אם יש לי ודאי ויש לי ספק, מה עדיף? הוודאי עדיף. אנחנו טוענים שעולם קיים 5,757 שנה בדיוק. עד תשנז. יותר מזה, יש לנו ספר היסטוריה במשך כל הזמן הזה, מהאדם הראשון, כמה חי, מתי הוליד את בניו, עד היום מסודר. ספר היסטוריה שנכתב על ידי בני אדם, לא קופים, בני אדם, מהאדם הראשון עד היום, חשבון מדויק, 5,757. זה לפחות היסטוריה כתובה קיימת על ידי אנשים. בא המדע אומר, 15 מיליארד. תדעת מה זה אומר? אלה שאומרים 5,757, זה ודאי. כי גם המדע מסכים שהעולם קיים 5,000, נכון? אי אפשר מיליונים בלי 5,000. אבל המדע אומר מיליארדים, זה ספק. עכשיו יש לי ספק ויש לי ודאי, מה עדיף? מה אמרנו? משחקי מילים זה חשבון גברת. 5,757 זה ודאי. אוקיי, תביא לי ראיה על הספק. אין לך. זה פה אין לי. בשום מקום אין לך. תדעת מה ההבדל? את תבואי ותגידי לי, אתה רואה את העצם הזה? זה עצם בין 15 מיליארד. איך אני יודע? תדע, אני פרופסור, מה קרה לך? מה זה, בשביל מה אני לומד בחינם? אני אומר לך 15 מיליארד. את יודעת מה זה סטלגמיטים וסטלקטיטים? במערת הנטיפים, כן, מלמעלה ומלמטה, מערת הנטיפים, אומרים שהיא קיימת מיליונים שנים. והטפטוף הזה והיופי הזה במערת הנטיפים נעשה במשך מיליונים שנים. בחוץ לארץ יש גם מערות נטיפים, ואחת מהן בנו גשר. בנו גשר שיוכלו לעבור ממקום למקום.
והנה מאז שפתחו את המנהרה עד זמן מסוים, בינתיים טפטפו נטיפים כאלה. עמד אחד ואמר, רק רגע, תראה, היינו פה לפני כמה זמן, עכשיו אנחנו נמצאים שוב, מאז שנבנה הגשר עד עכשיו, תראה מה הגובה. עכשיו אפשר לבדוק, לפי הגובה הזה, כמה זמן לקח לגובה של כל הסטלקטית הזה או הסטלגמית הזה. ומה מתברר? שזה לא עולה על 6,000 שנה. המדען ציגלר הביא את הראיות האלה באחד מן השידורים שלו. זאת אומרת, זה שאנשים אומרים כך, תאמין לי, זה לא הוכחה. פה זו הוכחה. רואים שבמשך זמן מסוים נופל ככה, המערה הייתה סגורה, האקלים לא השתנה, הכל אותו דבר, והנה זה יורד. עכשיו אני יכול לעשות חשבון. אבל אתה אומר לי, תסמוך עליי, תאמין לי, זה לא מספיק. מעוד שהם בעצמם, אלה שבודקים את גיל העולם, לפי ההיקף של העצים, לפי השכבות של העץ, אלה שבודקים לפי עובי הגולגולת, אלה שבודקים לפי פחמן 14, אלה שבודקים לפי כל השיטות, סותרים אחד את השני. אבל אני אראה לך שגיל העולם, אפילו אם תגידי כמה שתגידי, הוא לא מפריע לתורה הקדושה מסיבה אחת פשוטה. הגמרא אומרת שהעולם עמד בקומתו ובצביונו. יש שאלה חילונית ידועה. מה קדם למה? הביצה לתרנגולת או התרנגולת לביצה? מה אתם אומרים? הביצה קדמה. מאיפה היא באה אם לא היה תרנגולת? מה אתם אומרים? תרנגולת. מאיפה באה תרנגולת? אני אגיד לכם. שימו לב, יהודים יקרים. הגמרא אומרת, העולם עמד בקומתו ובצביונו. מה פירוש? העולם עמד בקומתו ובצביונו. כתוב בתורה, ויאמר השם יהי אור, ויהי אור. ויאמר השם יקבעו המים אל מקום אחד, תראה יבשה, ויאמר. ויאמר השם תדשי הארץ, ויאמר השם, ויאמר השם, ויאמר השם. בעשרה מאמרות נברא העולם. השם אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. בורא עולם אמר והיה. עכשיו שימו לב. אדם הראשון על פי התורה, כשדיבר איתו הקדוש ברוך הוא נברא ביום השישי. ביום השישי הוא כבר חטא, והקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן, אחרי שהוא אכל מן העץ ללא רשות. בין כמה היה אדם הראשון? מה זה בין יום אחד? תראו לי בין יום אחד. ככה, ככה, ככה. הוא נברא ביום השישי. בין כמה הוא היה? הוא היה קטנצ'יק, תינוק, הוא היה גדול, הוא היה בחור, הוא היה גבר, הוא היה זקן. מה הוא היה? איך הוא היה? גדול. ובכן, אדם הראשון היה בן רגע. ברגע שהוא נולד הוא היה בן רגע, אבל כבן 20. העץ שהוא אכל ממנו, כמה זמן לוקח לעץ לגדול עד שיביא פירות? שנים. והוא כבר אכל בשעה הראשונה מהעץ. העץ נברא ברגע שנברא, אבל כבן כמה שנים. גם העולם נברא באותו רגע, כבן כמה אתם רוצים? מיליארדים שנים? אין בעיה. לקדוש ברוך הוא לא צריך לחכות להתפתחות של העולם. מי שיכול לברוא את העולם בשלבים, יכול לברוא אותו גם בבת אחת. ואני אתן לכם על זה דוגמה שתבינו. בגמרא נשאלה שאלה. תחיית המתים, הייתכן שתהיה תחיית המתים? שמים בן אדם בקבר, הוא מתפורר, תולעים אוכלים אותו, לא נשאר כלום, תפתח את הקבר, לא תמצא כלום, אולי עצמות, וזהו. איך אפשר שבן אדם יקום בתחיית המתים וילך עוד פעם כמו שהיה קודם?
ככה נשאלה שאלה בגמרא. אחד מן הגויים שאל אחת מבנות ישראל החכמות. אמרה לו, תשמע, אני אסביר לך. אני אסביר לך דבר אחד פשוט. תגיד לי, מה אתה אומר? מי שיוצר מנוזל, פסל שיוצר מנוזל, או פסל יוצר מחומר, מחמר, מי יותר גדול? אדם שמסוגל ליצור מנוזל, או אדם שיכול ליצור מחמר? מי יותר גדול? מנוזל. אמרה לו, תראה, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם מנוזל. ממה נבראנו? מטיפה סרוחה. טיפ טיפונת. מיליונית של טיפה סרוחה, ותראו איזה קהל גדול יושב פה. אם אני אשפוך עכשיו טיפה מהמיץ, ואני אחכה 9 חודשים, יהיה פה בקבוק מיץ? איך מטיפה סרוחה נוצר בן אדם עם עצמות, עם גולגולת, עם עיניים, עם שיניים, עם מערכת מנופים, עם כליות, עם ריאות, עם ציפורניים, שערות באף, דונק באוזן? איך נוצר מנוזל? שפוך טיפה איפה שאתה רוצה, תחכה כמה שאתה רוצה, מיליארדים שנים, ואני רוצה לראות. אז אם יש יוצר, שאנחנו רואים את זה כל יום, רק לא חושבים על זה, שהוא יכול ליצור מנוזל, ודאי שהוא יכול ליצור מחומר. אחרי שיש לו כבר את העפר, את העצמות, הכל, עוד יותר קל להעמיד מזה. נכון או לא נכון? רגע, אמרה לו עוד דבר, אתה יודע איך מייצרים זכוכית? אמר לה, כן, יש קור היתוך כזה, שמים שם חול, שורפים את החול, הוא מתלהט, לוקחים עם מכשיר, נופחים בו, תלכו לבית לחם, תראו, ויוצר זכוכית. מה קורה אם הזכוכית נפגמה? מחזירים אותה עוד פעם לקור ההיתוך, לוקחים עוד פעם ויוצרים עוד פעם. אמרה לו, ומה אדם שנופח באפיו ויוצר כלי? וכשהוא שחט הכלי, מחזירו לקור ההיתוך ויוצר מחדש. בורא עולם שנפח בו את הנפיחה שהוא נופח, לא יכול להחזיר את האדם לעפרו וליצור אותו עוד פעם? מה, הוא שכח את הנוסחה הראשונה? איך הוא עמיד אדם הראשון? גיבלו מעפר, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. מה השתנה מאז לעכשיו? זה דברים פשוטים אם בר דעת מסתכל בהם. זאת אומרת, אדם יכול להבין את הדברים בקלות, השאלה אם הוא חפץ. יש אדם לא רוצה לדעת. אתם יודעים למה לא רוצים לדעת? פשוט זה מחייב. אם נדע שהתורה אמת, והמדע לא יודע, רק מנחש או משער, אז זה יחייב אותנו לקיים את זה. ואנחנו מייחלים שיבואו חייזרים. אנחנו מייחלים שיבואו עבאמים. ואנחנו מייחלים שילכו הדתיים. למה? הם מזכירים לנו שיש אמת בעולם. אמר כבר אחד מגדולי המדענים בעולם, זה הופיע בחוברת ניצוצות, כמדומני מספר 9, שם אחד מהגדולים שלהם אומר, עולם המדע מטפס על הרי הבערות, ומנסה לכבוש את ההר ולהגיע לפסגה. אבל אני אומר לכם, הוא אומר אותו מדען, שיום אחד משלחות המדענים שמחפשות את הידיעה שמסתתרת מאחורי הפסגה, ביום שיגיעו לפסגה ויציצו מעבר לראות מה יש שם, הם ימצאו קבוצה גדולה של דתיים שאומרת להם, נו, סוף סוף הגעתם?
In the words of one modern astronomer, for the scientist who has lived by his faith in the power of reason, the story ends like a bad dream. He has scaled the mountains of ignorance. He's about to conquer the highest peak. As he pulls himself over the final rock, he is greeted by a band of theologians who have been sitting there for centuries. זה אומר מדען גוי, כי כל מה שהם גלים בסוף כתוב בתורה. הנה מעריב לפני מספר ימים, כל הכהנים בעולם, ספרדים, אשכנזים, מאירופה, מצפון אפריקה, מאשכנז, כולם בני כהן אחד מייסד שלשלת הכהנים, אהרון הכהן. איך מעריב יודע? בדקו כרומוזום Y ומצאו שבדיוק כולם אותו דבר. הנה הכתבה, מעריב יום א' כבזן בטבת תשנ"ז, 5/1/97. כל הכהנים הם באמת בני כהן אחד. מחקר על סימנים גנטיים שנתגלו על כרומוזום Y, כלומר זה שעובר בתורשה ישירות מאב לבן, הוכיח כי יהודים המשתייכים לכהנים הם אמנם צאצאי גבר אחד, מייסד שושלת הכהנים על פי המסורת היהודית. יתר על כן, המחקר גילה כי אותם סימנים גנטיים ייחודיים הממוקמים על אותו כרומוזום מצויים אצל כהן, גם אם הוא ספרדי או אשכנזי, נולד באירופה, צפון אפריקה או כל מקום אחר בעולם. על המחקר שהוכיח זאת דיווח פרופסור קארל סקורצקי, מנהל המחלקה הנפרולוגית במרכז הרפואי רמב״ם בחיפה ומרצה בבית הספר לרפואה של הטכניון בחיפה ובאוניברסיטת טורונטו בקנדה. שותפיו למחקר היו דוקטור שרה זליג ודוקטור שרגה בלזר, שניהם מרמב״ם והטכניון. ניל ברדמן מיוניברסיטי קולג' בלונדון, בצוות מאוניברסיטת אריזונה בארצות הברית. הדיווח התפרסם בסוף השבוע שעבר בכתב העת המדעי היוקרתי Nature. חשבנו איך אפשר באמת לבדוק את זה. זה מעין ארכיאולוגיה, אבל במקום לחפור בחול של המדבר, חפרנו בגנום של כהנים מהיום. בדקנו שתי סמנים על הכרומוזום Y, וראינו שבאמת יש הוכחה גנטי שכהנים מכל העולם, גם בעדות ספרד וגם בעדות אשכנז, יש להם עדות שבאו מאב קדמון מייסד אחד לפני 3,000 שנה, לפי המסורת שידוע לנו מהתורה ומהדת. הם לא דתיים. הם לא התכוונו להחזיר בתשובה, אבל הם בדקו, כל הכהנים זורם להם אותו דבר בדם. זה שיש תורה, זה שיש עם יהודי, זה שיש דתיים, זה נכון, מה אפשר להכחיש? יש אפילו כרומוזומים, את מבינה? בורא עולם דאג שידעו גם בדור האחרון, אם יהיו אפילו סתומים באטומים, בלי מתכוון יגלו שעם ישראל אמת, הם הבנים של יעקב אבינו הנקרא ישראל, בני ישראל, היו 12 שבטים, מהם נהיו 60 ריבו במצרים, הם יצאו ממצרים, נכנסו לארץ, ואנחנו ממשיכים שלהם, והראיה בדם שלנו זורם אותו דם. זה אין מה לעשות. חומות יריחו, אני לא יכול להראות לה, לגברת הנכבדה. חומות יריחו, בהתחלה צחקו כולם, פה בארץ, מבקרי המקרא ניסו להגיד מה פתאום, חומות יריחו, שטויות, דמיונות, הכל, איך אפשר עם שופרות, שבעה ימים להקיף עיר וחומות ישקעו. היום נתגלו חומות יריחו, ממצא ארכיאולוגי, ויש לי פה את העיתונות. תיבת נוח, נו תגידו לי, תהיו רציניים. יכול להיות נוח אחד, נשאר בכל העולם, היה מבול, והוא הכניס את כל החיות לטבע, והוא נכנס למשפחתו, והוא נשאר אחרי שנה של גשמים, ויוצא במעיינות תהום רבה, אש לבה רותחת, והוא נשאר לבד, ככה כתוב בתורה. זה נכון או לא נכון?
אמר לי פעם אחד מחברי הכנסת שהוא היום בתפקיד בכיר, לא רוצה להזכיר את שמו, לא להעליב אותו, אמר לי, נו, תיבת נוח היה? היום גילו את תיבת נוח, ויש לי פה צילומים של תיבת נוח שנתגלתה בהרי ערארת. This boat-shaped object right here is Noah's Ark. Teardrop shape here. Some folks say, oh, it's just a fort. It's an old, old fort. Well, it's right under a hill. I don't know anybody who builds a fort under a hill. That would not be too bright. But if that's Noah's Ark, I've got a piece of it right here. You're welcome to come feel it. You may want to wash your hands afterwards because it might have come from the bottom of the Ark. I don't know. But just a piece of petrified material from that area. Noah's Ark. I know the Turkish government did a lot of study on it. They think it's Noah's Ark. They even built a visitor center. You can see the picture here of the visitor center. They did find big anchor stones all over the place. There are about 12, I think, of these giant rocks. One of the posters on the wall over there has the pictures of these giant anchor stones. 9,000-pound rocks with holes drilled through the top. Apparently, those were to be what we call drogue stones. Noah had these things hanging over the side of the boat. The purpose being, when the weather got kind of stormy, you dropped the rocks down in. Some folks say, well, hey, wouldn't that slow them down? He wasn't trying to go anywhere. He was just trying to float, okay? He didn't care if he got slowed down or not. A drogue stone would be perfect also if real stormy weather came along. It would turn the boat at a right angle to the waves, so you couldn't roll over sideways. The rocks are dragging behind the boat. They did find about, I think, 12 of those things. Now those big drogue stones are rocks. היום נתגלו בשכבות גבוהות של הרים בכל העולם, שכבות סחף, שמורות שהיה מבול בכל העולם. לא אני אומר את הנתונים, המדע אומר. There are fossils of sea life on every major mountain range. Now, how do you get shells up on top of the Rockies and on every other major mountain range? Out in California, there is a 4-square-mile formation in which are buried about 1 billion herring fish. A shark that has been squeezed down to a 1/2-inch thick shark. On the walls of my office are 2 fossils, very typical fossils of fish. And if you look at those fossils, you can see that they have been squeezed down almost to the thickness of a sheet of paper before they decayed. Another type of fossil that I think is fascinating is down in Antarctica. Coal. Coal requires lots of vegetation. How in the world could you get coal down in Antarctica? And there are massive layers of it. Alternating layers, some of them 3 and 4 feet thick. Because in Antarctica, it is nighttime 6 months of the year. So how did all that vegetation get there? Do you suppose that vegetation floated there in a worldwide flood? To be perfectly honest with you and candid, I must admit that up until 15 years ago, I was an evolutionist. שעשו בדיקות אחרי שכבשו את סיני, עשו בדיקות ארכיאולוגיות לפי מה שכתוב בתורה, ומצאו את כל מסעי בני ישראל, 42 מסעות, ויסעו מרפידים ויחנו, ויסעו ויחנו, ויסעו ויחנו, את כל המקומות מזוהים של יישובים יהודים שהיו במקום. זה אני גיליתי? יש פפירוס בהיידן מ-1888 של איפובר, מצרים מלפני 3,300 שנה, שהמצרי הזה כותב, מתאר מהשטח, עיתונאי, מתאר מהשטח את 10 המכות שהוא רואה בעיניים. מה עם כל הדברים האלה שמוכיחים? שתורת ישראל אמת לאמיתה? מה עם כל הנבואות שהתורה הזאת אמרה מראש? והוצאתי קלטות על זה מספר 12, 35, 40, קלטת מספר 52. אני אומר גם מה יהיה עוד מעט במלחמת גוג ומגוג. אני מתייחס לשלום עם ערפאת לפי התורה בישעיה כ"ח. מה עם כל זה שזה מתקיים לעינינו והדברים נאמרו לפני שיקרו? מה עם כל זה? מישהו יכול להתחייב מה יהיה? ספר שעומד במבחן 3,300 שנה, אף אחד לא הצליח להוכיח אחרת. הרמב״ם פוסק בהלכות קידוש החודש, הוא חי לפני 750 שנה. הרמב״ם פוסק בהלכות קידוש החודש
אומר שהמולד של הלבנה מחודש לחודש היא מקיפה ומגיעה לאותו מקום, זה 29 יממות וחצי היממה ותשצג חלקי השעה. ככה פוסק הרמב״ם. אתם יודעים מה זה אומר? מספרית 29 יממות פסיק 530-59. דיוק מדהים. איך יכול להגיד הרמב״ם שזה מה שלוקח ללבנה להסתובב? היה טלסקופים בזמנו? ואם היום יש טלסקופים, אפשר לראות את זה? אפשר לדייק עד האלפית? והוא פוסק להלכה. לפני מספר שנים, על ידי לוויין, האמריקאים מבשרים לעולם, הצלחנו למצוא כמה זמן לוקח בדיוק לירח להסתובב מנקודה אחת עד שהוא חוזר בחזרה. והתוצאה היא 29.530-59. איך ידע הרמב״ם לפני 750 שנה, על פי הגמרא שנכתבה 2,000 שנה קודם? מאיפה יש לו מכשירים כאלה? מי יכול לדעת כזה דבר? יהודים יקרים, מי שלא הלך לסמינר הוא בור ועם הארץ. הוא לא יודע יהדות, הוא לא מבין בכלל איפה הוא חי, הוא לא יודע מה המתנה שהוא קיבל כשהוא נהיה יהודי. אין לנו מושג להעריך את עצמנו. אנחנו מזלזלים בעצמנו בחינם. אתם מבינים דבר כזה? התורה אומרת איזה דגים יש בים? התורה אומרת איזה בהמות וחיות מאות יש בעולם? והיא אומרת לא תמצא אחרים, ואם תמצא אתה יכול להכחיש את התורה. איך יכולה התורה להתחייב? איך התורה יכולה להתחייב מראש על דברים כאלה? ואם ימצאו? מי יכול להתחייב? מישהו שחה בכל האוקיינוסים וראה כמה דגים יש להם סנפיר וקסקסת? מישהו בדק כמה מפריסי פרסה ומעלה גירה? והתורה אומרת מספרים מדויקים ואת השמות שלהם, ואומרת ולא תמצאו אחרים. מי יכול להגיד כזה דבר? התורה הזאת אומרת שמי שישמור את השמיטה בזמן בית המקדש בשנה השישית, השטח שלו יביא פי שלוש. 1,200 שנה בתי מקדש, 410 ו-420 ועוד שלושה משכנות. 1,200 שנה ופעם אחת לא היה זיוף. התורה מתחייבת. כשעולים כל עם ישראל לרגל, עולים עם ישראל לרגל, כתוב יראה כל זכורך את השם אלוקיך. כל הזכרים עולים שלוש פעמים בשנה לירושלים לרגל. כל הזכרים. זאת אומרת פעמיים בשנה, שבוע של פסח, שבוע של סוכות, המדינה מתרוקנת, כולם עולים לירושלים לרגל, הנשים והילדים נשארים בבתים לבד, והתורה מתחייבת, לא יחמוד איש את ארצך, בעלותך לראות את פני השם אלוקיך. כשאתם תעלו לרגל, 1,200 שנה, תראו שפעם אחת לא יתקפו אתכם בימים האלה. אבל מסביבנו אוימים. והם יודעים שהיהודים עולים לרגל, ופעם אחת לא תקפו אותנו 1,200 שנה. מישהו יכול להתחייב על כזה דבר? זה היה אחד מהדברים ששכנע את הרב אורי זוהר לבדוק קצת. אני מכיר אותם, הם גידלו אותי 40 שנה לכפירה ביהדות, לכפירה בתורה, לאמונה בסטלין בר מינן, יימח שמו וזכרו. כאשר היה שם משפט הרופאים, שהרוצח הנבל הזה רצח יהודים, חינכו אותי, אלה שהיום מדברים נגד תורה ויהדות, אלה שהם יושבים בכנסת, מדברים בשם מדינת ישראל, נגד השחורים, נגד אנחנו הגנבים, אנחנו הבוצעי בצע.
אותי חינכו לזה, הם לא יכולים לשקר אותי. לי הוכיחו בשלוש דקות שיש בורא לעולם. אחרי 40 שנה שהכניסו בכפירה, בשלוש דקות. כשהוא אמר זה כתבו אנשים, כי ככה הוא למד ברובל ובקסית. ככה אמרו לו הברנג'ה. אז הוא בא לרב ואמר לו כל מיני שטויות. אז הוא אמר לו בוא חוכמולוג, אני אסביר לך משהו, בוא חמודי. תגיד לי, הספר הזה, אתה חושב שהוא ככה כל אחד יכול לכתוב? בוא תגיד לי, איזה סופר יעשה את השטות של החיים שלו, הוא יעמוד מול מיליונים אנשים ויתחייב שככה וככה יהיה, ואם לא יהיה, יהרגו אותו. ומה השווי של הספר הזה? פשלה אחת רק. הספר הזה, 3,300 שנה, אי אפשר למצוא דבר אחד שלא מתקיים. אתם יודעים מה קרה? איי, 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 איי. איי, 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 איי. המדען ציגלר מספר. בזמנו, שולי, חברת הכנסת, גילתה שיש חזיר שהוא לא כמו שכתוב בתורה. גילתה, כתבו בכל העיתונים, נמצא חזיר לא כמו שכתוב בתורה. ואז כולם הבינו, זהו, נגמר הסיפור. אתם יודעים, זה דבר מדהים. באמת מה שמצאו זה קופי של חזיר. קופי של חזיר. מי שרואה אומר, הנה, זה חזיר, זה חזיר. אבל הגמרא אומרת שיש בריאה אחת בעולם, שהבריאה הזאת, יש לה שתי שדרות ושתי דבשות. כך אומרת הגמרא. שתי שדרות, שתי דבשות. לקחו את הבריאה הזאת, עשו לה רנטגן, ומה ראו? שתי שדרות, שתי דבשות. מבחוץ היא נראית אותו דבר. פנימית היא שונה מן החזיר בתכלית. הפלא ופלא. אתם יודעים שיש עכשיו עמותות של צער בעלי חיים. היו שני משפטים גדולים. אחד מהם היה בבריטניה, בעקבות משפט שזכו בו הגויים. הם יצאו נגד השחיטה היהודית, והם אמרו שהשחיטה היהודית היא עושה צער בעלי חיים. כשלוקחים סכין ושוחטים את הבהמה מצווארה, יש לה צער. ומה שהם מכים את הבהמות שלהם עם מכות חשמל, והורגים את הבהמה במכות חשמל, אין לה צער. והם הלכו לבית משפט וזכו. בבריטניה הלכו בעקבותיהם ורצו לפסול את השחיטה. הרבנים הגיעו למשפט ואמרו שאין לבהמות צער. באו המומחים של הגויים ואמרו להם שזה לא נכון, יש צער. אז היהודים אמרו שזה לא מגיע עד למוח. לא מגיע עצבים עד למוח מהמקום ששוחטים היהודים. לכן הבהמה לא יודעת אפילו ששוחטים אותה. הגויים אמרו, אם זה ככה, אנחנו נביא ממצאים. הלכו, חזרו אחרי זמן, והביאו ראיות שאכן יש דבר כזה שנקרא, לא זוכר את השם שלו עכשיו המדעי, יש שמגיע דרך חוד השדרה עד למוח. הרבנים שמעו כזה דבר, תנו לנו זמן. הלכו, אחרי כמה זמן חזרו לבית משפט, ואמרו, הגויים צודקים. אבל רק בבהמות הטמאות יש את אותו עצב שמגיע למוח. בכל הטהורות אין.
וזכו היהודים במשפט. אתם שומעים מה אני אומר? שהתורה אמרה שאסור לצער בעלי חיים, צער בעלי חיים זה דאורייתא, התורה אוסרת לצער בעלי חיים. והתורה אמרה שצריך לשחוט. והתורה אמרה מאיפה לשחוט. אז ודאי שהתורה לא תעשה צער לבעלי חיים אם היא אמרה שאסור לעשות צער. אבל אם המשפט הזה לא היה מתברר, לא הייתה לנו עוד ראיה לאמיתות התורה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלה לנו עוד דבר ועוד דבר. בדורות קודמים אי אפשר היה להוכיח. היום עם התפתחות המדע אפשר להוכיח את הדברים. אנחנו מודים למדע שעוזר לתורה לעמוד בגרסתה האמיתית. מגיע להם מחיאות כפיים. כל מה שאני אומר לכם כרגע זה אפס קצה ממה שיש באמתחתנו. אין לפניי את כל החומר, יש לי כמה תיקים מאחורה של הוכחות, אבל בווידאו אנחנו מתחילים להראות היום את הדברים, בקלטות וידאו האחרונות אנחנו שותלים חומר על החומר שאנחנו מדברים, ומביאים גם היום מהמדע וממקומות שונים בעולם, אימותים לכל הדברים שאנחנו אומרים, לא רק על פי תורה, גם על פי מדע. צריך לדעת, מי שזוכה ללכת לסמינר, כמה ימים, 4 ימים, 3 ימים, הוא מקבל מנה קדושה של ידיעות, אבל מבוססות, אחרי כל מה שדיברו בכל העולם כולו. נותנים לו את החומר ביד, תבדוק, תתמודד. דרך אגב, יש סמינרים לאקדמיים. זאת אומרת שבאים לשם פרופסורים, מהנדסים, דוקטורים, אנשים שלמדו הרבה שנים, אנשים שבאים עם עת ונייר, לא לכתוב כתבה, אלא לרשום נקודות, לבדוק, ואחר כך להתמודד. עוד לא יצא אקדמאי אחד, עוד לא יצא פרופסור אחד, שאמר, כל מה שאמרו פה שטויות, והנה ההוכחות ההפוכות. יהודים יקרים, אם אנחנו מדברים לא לעניין, ואנחנו מדברים דברים לא נכונים, יבואו המבינים מהצד החילוני והתמודדו. יבואו יגידו, זה אמרת, נוכיח לך הפוך. זה אמרת, הנה הפוך, הנה הפוך, שלום, נגמר הוויכוח. שיעשו סמינר, ככה הצעתי להם בקלטת כל עבם עמבה. יתנו לנו שבוע לדבר בטלוויזיה, שבוע רצוף, נעשה סמינר לכל היהודים. מבטיח להם קודם כל שיהיה הרייטינג הכי גדול, 95% יצפו שבוע ימים בתוכנית, יעשו פרסומות כמה שרוצים. אחרי זה אנחנו נותנים להם 70 שנה שיחישו את מה שאמרנו. לא 7 ימים, 70 שנה שיוכיחו את ההפך. אבל הם למדו רק דבר אחד, נגד הדתיים אי אפשר ללחם, יש להם תשובות לכל השאלות. אז מה עושים? מקללים, מבזים, מלעיגים, ואומרים, עזוב אותך, זה לא רציני, זה הסתה, זה הפחדה, זה ככה, זה ככה, זה ככה, וככה מנערים את הכל, וזהו. ואחר כך שמים מוזיקה, בוחרים איזה שיר גם כן שיש לו תוכן מעניין שדיברו, יאללה, הפנינג אחד גדול. ובכן, יש כמה סיבות לרתיעה הזאת. וזה לא תמיד נובע מרתיעה. אחת, חוסר ידיעה ופחד לדעת, כי זה מחייב. 2, הרבה מהחילונים חושבים שאם הם חוזרים בתשובה, הם פשוט מאוד יצטרכו להיות שחורים כמו החרדים ויהיו מוגבלים בחייהם לחלוטין. 3, יש פשוט אנשים בעלי תאוות שלא מוכנים לוותר על התאוות שלהם. תהיה האמת מה שלא תהיה. כמו שאדם מודע לסכנת העישון, ולמרות זאת הוא מעשן, כי הוא תאב לעישון. תסביר לו, תוכיח לו, תראה לו שקפים של הריאות שלו, ויגיד לך תודה רבה, גם הדוקטור שלי מעשן, אז אני גם מעשן. וראיתי 2 שחיו עד גיל 80 עם עישון, אז אני גם מעשן. בעל תאווה,
התאבם חסה לו על העיניים לראות את האמת. עכשיו, עיקר הדברים שהיום בציבור הישראלי יש רתיעה מחזרה בתשובה, זה התשקורת. זה שכל הזמן מכפישים את הדתיים. אדם חילוני אמיתי לא מתייחס לדת. גר ותושב אני עמכם, תנו לי אחוזת קבר. אבל פה מדובר בעבודת כוכבים ומזלות, בעבודת אלילים. אנחנו החילוניים מפחידים כל הזמן את הילדים שלנו שהדתיים הם חיים חיים איומים ונוראיים. הם לא עושים כלום. ככה אנחנו עושים, ככה אנחנו עושים. אכן, כן, מפחיד. אתה חוזר לך מהדה, אתה נבלה. לא, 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 לא. הבן שלי היה בלבנון במלחמת לבנון, נבלה שכמוך. לא, לא, טוב, אתה רוצה לדעתי לבנה? הוא מכעיס אותי, מפחיד אותי. או העתיד של דן מלר. דן מלר בעוד 10-20 שנה, 30 שנה הולך לעולמו, התולעים יאכלו את בשרו, כי אני לא מאמין בגלגול נשמות ובעולם הבא, ובחזון העצמת יבשו. אבל מה יהיה עם הילדים שלך? עם הילדים שלי? הצלחתי לסקר את זה סמינר, ואני זוכר שההנחיות של העורכת הייתה להפוך את זה לאיזה חוכא ואטלולא, והייתי אז חילוני לחלוטין, מושבניק, שהגיע לעיר הגדולה, למדתי גם תיאטרון, והגעתי לשם, ושם למעשה... מבקר שלך. זה עניין סך הכל של פסיכולוגים מקצועיים שיושבים בתוך המקומות האלו, ושמשכנים, זו אומנות שלמה. תשאלי אנשים היום ברחוב, מה אתה יודע על דתיים? גנבים, סחטנים, לא משרתים בצבא, לא עושים כך, לא עושים כך. אני לא חושב, אני חושב שהדתיים רמאים ונוכלים. לא, ברצינות, אתה באמת חושב ככה? כן, כולם, נוכלים. מוכרים שטויות לאנשים. אני, תראה, אני חילוני, אני לא יכול להיות אובייקטיבי, אני חושב שהדתיים כופים עליי, כן. זה חבורה של פרימיטיבים מטורפים, וזה חושך ימי הביניים. קיצור, כל מה שכל הזמן חוזרים על השאלות. למה אתם לא כך? למה אתם לא כך? למה אתם לא כך? למה אתם לא כך? מה כן אתם? אף אחד לא יודע. אף אחד לא נכנס לבני ברק לראות את ההווי היהודי. אף אחד לא נכנס לראות שיש למעלה מ-300 סוגי גמחים בבני ברק של עזרה לזולת חינם. למעלה מ-300 סוגים. תבינו, יהודים יקרים, יש חוברת שלמה שנקראת גמחים. אף אחד לא יודע כמה אנשים האלה הם אנשים חביבים ואנשים שמוכנים לתת מזמנם ומכוחם למען הזולת. דניאלה אבידן סובלת מלחץ קשה של חוליות עמוד השדרה על העצבים, דבר המסב לה כאב רב. לפי המלצת הרב פירר, עברה ניתוח מסובך ששיפר מאוד את מצבה, אך היא עדיין נזקקת לפיזיותרפיה. ראובן, מתנדב האגודה, מסיע אותה מדי יום לטיפולים. אגודת עזרה למרפא מלווה אותי כבר למעלה משנה. הייתי מאוד מופתעת שזה לא חשוב אפילו, שאני לא דתייה ולא חרדית. הכל נעשה במסירות ובאהבה רבה. יד שרה נוסדה בשנת 1976 בירושלים. הכל החל כפרויקט שכונתי. מורה תיכון צעיר, אורי לופוליאנסקי, קנה מספר פריטים רפואיים בסיסיים בכדי להשאיל אותם לכל אדם שעשוי להזדקק להם. עם הצטרפותו המאוחרת יותר של פרופסור קלמן מן, מנהלו לשעבר של בית החולים הדסה בירושלים, גדלה והתרחבה יד שרה. כיום ישנם יותר מ-70 סניפים של יד שרה בכל רחבי הארץ. אלה משאילים ציוד רפואי ומציעים מגוון רחב של טיפולים ביתיים ללא תשלום או תמורת סכום סמלי. בתקציב שנתי של 6 מיליון דולר, המתקבל ברובו מתרומות בישראל, חוסכת יד שרה לכלכלת המדינה יותר מ-200 מיליון דולר מדי שנה בהוצאות בריאות וסיעוד. פרס ישראל ליד שרה. בשנת 1994
זכתה יד שרה לקבל את הפרס המכובד ביותר במדינה, פרס ישראל. הוא ניתן לה כאות הוקרה על תרומתה הייחודית בתחום הבריאות והרווחה, בייחוד כל גוני האוכלוסייה במטרה המשותפת לכולם. יד שרה, ארגון עממי, אשר מושיט עזרה מאדם לאדם ומגיש סיוע לכל נזקק, בכל מקום ובכל זמן, מלב אל לב. לילדים מיוחדים יש צרכים מיוחדים. כאן קייטנה שמארגן עזר מציון לעשרות ילדים כאלה. הקייטנה הזו מתקיימת באזור שקט, בנוף כפרי. אורנית הוא פרויקט ייחודי של עזר מציון, שנבנה בסיועם של קרן ברכה ומוטי זיסר ותומים נוספים. זהו בית הערכה לילדים ולנוער חולי סרטן. הוא ממוקם בסמוך לבית החולים לילדים שניידר שבפתח תקווה. הבית הוקם כדי להקל על הילדים והוריהם, לחסוך מהם את שעות הנסיעה המתישות. זהו בית יחיד במינו, לא רק בישראל, אלא בכל המזרח התיכון. בית אורנית משתרע על שטח של כ-3,000 מטרים רבועים. הבית המרהיב נבנה מתוך מחשבה על צורכיהם המיוחדים של הילדים. צוות ההקמה כלל מומחים מעולם הרפואה, הארכיטקטורה והחינוך. התוצאה, מקום פונקציונלי, אבל לא פחות מזה, מקום שהוא בית. בית הכולל את כל העזרים הדרושים כדי להקל, לשמח ולהנעים את שהותם של הילדים החולים ושל בני משפחותיהם בתקופת הטיפולים הקשים. היום אורנית הוא, זה כמו הבית הראשון שלנו, הוא נותן לנו פתרון למה שהבית הראשון לא יכול לתת. אין אנו עושים זאת על מנת לקבל פרס או שלחים. זהו הייעוד שלנו. גם כאשר מעניק נשיא המדינה עוד הוקרה למייסד הארגון, חנניה צ'ולק, אנו רואים בכך קודם כל הכרה. הכרה שתעזור לנו לעזור לעוד ועוד אנשים. להעלות חיוך, לעשות טוב על הלב ועל הנשמה. עזר מציון. זה לא רק בפיגועים שאנשי חסד האמת באים לאסוף את הגופות. יהודים כמוני מסתובבים בכל הארץ ללא מטרות רווח, למטרה אחת, להגיד את האמת לפני כל הציבור. אני לא מכיר פרופסורים שיהיו מוכנים ללכת לתת הרצאות בחינם, ובוודאי לא על חשבון המשפחה שלהם, עד השעות הקטנות של הערב, 3-5 פעמים בשבוע. אני לא מכיר עיתונאים שילכו לתת כתבות בחינם לעיתון, ובפרט אם זה סקופ גדול. לא מכיר. אבל הציבור הזה, שמדברים עליו כל כך גבוהה גבוהה, שהוא עושק את המדינה, הציבור הזה הכי מקופח, והציבור הזה התורם הכי גדול. זאת הבעיה למה הציבור החילוני כך. אבל אני הייתי מציע לך, בואי נראה את הכתבה שלך, כמה, בואי נראה את הכתבה שלך, כמה היא תהיה חיובית לגרום לאנשים לבדוק את היהדות. כמה תציעי להם שיש סמינר של ערכים שידעו שיש כתובת למי שרוצה לברר את היהדות. כמו שיש ארגונים אחרים שמפורסמים על ידי משרד החינוך, משרד תרבות, כל מיני מקומות כאלה שמפרסמים סמינרים לנצרות, לאסלאם וכולי, אין משרד החינוך שמפרסם על סמינרים ליהדות. למה? אתם לא רוצים ללמד בתי ספר? תודיעו לפחות בחוץ שיש גם דברים כאלה. והשופט ישפוט, כל אחד ילך ויבדוק. למה נמנע מאנשים מלדעת את האמת? זאת הבעיה, האווירה בחוץ היא כזאת. את יודעת מה היה אתמול בראשון לציון? אתמול היה בגוונים בראשון לציון, הייתה לי הרצאה בראשון לציון, היה אולם מפוצץ, אולם מופת, אנשים התדבקו על הדלתות, לא היה מקום להיכנס, אנשים עלו למעלה לגג וצללו בפנים, זה מצולם בכתבה, אי אפשר להיכנס, נוער, מאות בני נוער באים לשמוע דברי תורה. עשו כתבה, כמובן שהתכוונו שהיא לא תהיה חיובית, אבל יצאה 10. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו,
זכינו למתנה הגדולה ביותר באנושות, ספר התורה הקדוש. כל מה שעלינו לעשות, מעט מצוות, ללכת דרך ארץ באהבה אחד לשני. אין עם יותר נפלא מזה. אבל אין מקום. לא יעזור, שמענו. שמעתי הרבה את הקלטות שלו, ויש לו דברים נפלאים, הוא ממש מוציא דברים אמיתיים. את לפעמים חושבת על זה, ואת מגלה שזה באמת אמיתי. ראיתי כתבות בטלוויזיה על הרצאות דומות. שמעתי עליו בכל מיני מקומות, דחקו לי קסטות שלו ודברים כאלה, לא שיצא לי לשמוע אותם, אבל רציתי לראות מה זה ולמה יש כל כך הרבה התלהבות. הילדים שכנעו אותי כל השבוע לבוא, ובסוף לא נכנסתי. אנחנו גם משלמים מיסים, גם לנו יש זכויות לגיטימיות בעיר הזו, גם לנו מגיע שלפעם אחת ייתנו לנו את האולם, לפחות פעם בחודש או פעם בחודשיים שאנחנו מבקשים את אולם מכבי ראשון, שנוכל לרכז שם 2,000 יהודים. תראי, אני צריך שיהיה פה מכות. יש גורמים שהם בראשון לציון שהם מפחדים מהדברים האלה, לצערנו הרב. הם לא מבינים שאין להם ברירה וזה על אפם ועל חמתם יתבצע ויתקיים. הדברים האלה, עניין של חזרה בתשובה, עניין של קירוב לבבות, עניין של עם ישראל מתקרב לאבינו שבשמיים, זה חיוב המציאות בדורנו. זה אנחנו עכשיו באחרית הימים, הקדוש ברוך הוא מבקש את זה, וזה יתקיים. זה נבואה שעמוס צועק אותה לפני 2,000 ומשהו שנה. הנה ימים באים, נאום השם אלוקים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם, הגיע הזמן שעם ישראל יחזור בתשובה. זה לא יעזור לאף אחד כלום. שהוא צודק בהם, שאנשים, מה שקרה היום, מנסים לחכות את החיות, מנסים לחכות את הגויים, זאת אומרת הגויים, את האמריקאים, חושבים לחיות במודרניזציה, אבל הם לא שמים לב שהם מאבדים כבר את הכיוון, הם מתחילים להשתולל עם זה יותר מדי. חיפשתי את האמת, רציתי לדעת מה האמת. ניסיתי את התרבות ההודית, מה שנקרא, במזרח הרחוק. ניסינו את ההתבדדויות, את המדיטציות, את היוגה, את כל הדברים האלו, למצוא קצת תוכן לחיים, לדעת בשביל מה אנחנו חיים, למה באנו לעולם, דברים כאלה. באתי, שמעתי אותו, אני פשוט עמום, אין לי מה להגיד, זה בתכלס, זה. אני באתי מוכן להביא את חבר שלי, יוני, רציתי להביא אותו לפה, ברוך השם, הוא גם חוזר בתשובה, הוא מרעננה, והוא ממש בשבוע האחרון קיבל עליו עול תורה ומצוות, ציצית קיבל על עצמו, ולא שאני חס ושלום, לא הכרחנו אותו, רק דיברנו אליו בטוב טעם ודעת, ניסינו פשוט במילים נעימות להחזיר את הבחור הזה, ברוך השם, השתבח שמו לעד, קיבל עליו עול מלכות שמיים, וחזר וחוזר בתשובה, ברוך השם. נכון? כן. אני הפסקתי עם הכל, אני זה כבר חודש וחצי, לא נוסע בשבת, לא מעשן, לא רואה טלוויזיה, הכל. איך בבית מקבלים את זה? בעקבות זה הלכו בדרכי ההורים, גם חזרו בתשובה. אני חזרתי בעבר בתשובה והפסקתי, ועכשיו אני חושבת על זה באופן יותר רציני, בגלל המצב במדינה, המצב שקורה. אז זה, עכשיו זה, אז זה במין פחד, עכשיו זה מין, את יודעת, מכל הלב, באמונה שלמה. אז אני חושבת לחזור בתשובה. מה זה בתשובה? לשמור את השבת, אבל לא הולכת עם חציות, ו... את יודעת, הכי עדין שיכול להיות, לא להשתגע עם זה, את מבינה? להדליק את הנרות ביום שבת, לשמור את... לא להדליק אש, לא לנסוע, לא להרים את הטלפון, אבל לא, את יודעת, יותר מדי שחק לעניינים האלה, את מבינה? יש לנו כמה מוקדים בראשון לציון שמארגנים שיעורי תורה, יהדות, שיעורי גמרא, מדרשים, הלכות, שאלות ותשובות. כל ערב משעה 7 עד שעה 9:30 לכל יהודי בנחלת יהודה, בשיכון המזרח, בקריית ראשון, ברמת אליהו, בכל מקום אפשרי שיש אפשרות אחרת להשיג, כל יהודי יכול לבוא וליהנות מזיו התורה. קוקו, תביא את הספריים. רק רגע, יש לנו קוקו, רק שנייה, תוריד את הכובע.
התאגיד, ובעזרת השם נחזור בתשובה שלמה, וכל האורחים שפה, כולנו ביחד נחזור ב... רגע, ומה אתה לובש? תלית. תלית. ציצית. כן. ומה משמעותה? משמעותה לחזור בתשובה. אתם רוצים בעזרת השם יתברך שבראשון לציון יהיה הרבה יהדות? ברוך השם. אנחנו רוצים לחלק עשרות אלפים של קלטות פה בראשון לציון חינם. קלטת שוויה 3 שקלים. אני מוכן לתת קלטת בשקל. מי הראשון? הנה, בכבוד, אשריך. הנה השני, 2,000 קלטות. לבוא לכאן לחתום. מי השלישי בעזרת השם יתברך שיזכה ב1,000 קלטות? להיות שותף למבצע 3 מיליון. בכתבה הם החליטו לעשות דבר שפה זה הכריע את הכל. אמרו, אנחנו עכשיו עושים 2 טלפונים. טלפון האדום, אני נגד החזרה בתשובה כפי שהוצגה בכתבה זו. שמו מספר. אני בעד החזרה בתשובה כמו שהוצגה בכתבה זו. שמו מספר. ואמרו, עכשיו יהיה סקר במהלך השידור, כולם יתלפנו, ואחר כך, במשך יומיים בפרומו אמרו את זה, הכינו את האנשים, תתכוננו, ואחרי זה התחיל הפרומו, אחרי זה היה אותו רעיון עם הרב וולפה ועם יושבת ראש מרץ בראשון לציון, עורך דין, שהיא אחראית על התקציבים בעירייה, היא כבר הודיעה שהתקצץ לדתיים. בכל אופן, התחילו להראות את האחוזים, בתחילה הראו שיש 47 בעד החזרה בתשובה. שימו לב, כפי שהוצגה בכתבה הזו, את הכתבה הם עשו כזו, כמו שהם רוצים שתראו איך חוזרים בתשובה, ו-54 היו נגד. זה היה אחרי מספר דקות. בינתיים התחיל הדיון והמשיכו לצלצל, והיה מעניין, נבחנתי בדבר פטנט, טריק עיתונאי. כל פעם שהרב וולבה דיבר, העבירו תסריט שאומר, ניתן לצלצל גם עכשיו בשביל הסקר. למה? שעין תלך אחרי הכיתוב ולא תשמע אותו. כשדיברה עורך דין השנייה, לא הפריעו להם כתב. פטנט. רגע. אחרי מספר דקות, לקראת סיום הכתבה, אז היא אומרת שם השדרנית, ועכשיו נראה את תוצאות הסקר לפני שאנחנו מסיימים את הרעיון, ולתדהמתה, גול עצמי, 58% בעד החזרה בתשובה כפי שהוצגה בכתבה זו, ו-42 נגד. רגע, תשמעו איך עובדים בתם בלוויזיה. פעם שאלו אותי, למה אתה לא הולך לדבר בתם בלוויזיה? זה היה פעם, היום מבקשים ממני כל יום, אני לא הולך. בפעם האחרונה פנו אליי מפה פוליטיקה, דן מרגלית, ביקש שאני אגיע לפה פוליטיקה. אז אמרו לו במשרד שאני לא מתראיין ולא הולך למקומות כאלה. אז אחרי זה הגיע טלפון שנית, ואמרו שמוכנים שאני אופיע שם, בלי אף אחד, אני לבד ודן מרגלית. אמרו להם, הוא לא מתראיין, הוא לא יוכל להגיע. צלצלו פעם שלישית, אמרו, הוא יקבל תנאים של ראש הממשלה. אמרו להם, הוא לא מגיע. ככה זה נסגר. זאת אומרת, היו מוכנים גם לתנאים כאלה. אבל, שאלו אותי פעם, למה אתה לא הולך לטלוויזיה? אמרתי, סיבה אחת פשוטה. קודם כל, אם אני הייתי הולך רק לשידור חי. ובשידור חי, היו צריכים לתת לי לדבר עם מי שצריך, כל אחד קבל את הזמן שלו וידבר, אין בעיה, שידור חי. אבל אתם יודעים למה אני לא הולך לשידור חי? כי באמצע שירו שאני מוביל, פתאום יופיע על הצג, תקלה טכנית, השידור נדחה למועד אחר, להתראות.
זה לא יעזור. אתם יודעים מה עשיתי? אמרתי, אני הולך לבדוק את זה באמת, כמה מצביעים בעד וכמה נגד. איך אני בודק? אותו ערב, אחרי התוכנית, ישר הוצאתי חבר'ה עם 10,000 קלטות לחלק בחינם. קלטת אחת לא חזרה בחזרה. 10,000 הצביעו בעד. ראיתי שההתלהבות גדולה בראשון לציון, הוצאנו היום עוד 10,000 קלטות, ברוך השם, כוחותינו חזרו בשלום, בלי קלטת אחת. 20,000 הצביעו בעד. אנחנו הולכים להפיץ שם עוד 30,000, כי אני אוהב, כשמרגיזים אותי בתוכניות, בכתבות, אני מוציא עוד כמה אלפים. ואם הכתבה שלך תהיה טובה, אני אוציא פחות. אם תהיה לא טובה, אני אוציא 10,000, תזכרי. אבל הזכויות יהיו שלך. הזכויות יהיו שלך. את יודעת שכשאני יצאתי במבצע המיליון, מבצע המיליון, חילקנו מיליון קלטות ביום אחד. אז אנחנו אמרנו שהמבצע זה לזכותה של שולי. למה? שולי הרגיזה אותי יום אחד, החליטה לסגור את הערוצים הדתיים. הללו צולמו על ידי איש יחידת הפיקוח על השידורים. בתוך האונייה החלו אנשי משרד התקשורת לעמול על פירוק שני אולפני השידור ששידרו בשני ערוצים נפרדים. הוחרמו כל משדרי הספינה, ציוד האולפן, ונעצרו שניים ממפעילי התחנה. אני מבקש תפסיקו כרגע את השידור, להפסיק את הכל, להשאיר כאן את הכל בבקשה. תעמדו בבקשה רגע בצד. להפסיק, הפסקת את השידור? סגור את התחנה? שלוש. עטיה. אנחנו נאלצים לסגור את התחנה הפיראטית בלתי חוקית. אין בעיה, בסדר. שיהיה זנה רגעה לרשתות האחרות. תן לי תעודת זהות שלך בבקשה. ידעתם בטח שתעצרו, לא? ידענו, היה כבר פעמיים, פעם שלישית. ומה תעשו עכשיו, אחרי שתעצרו ותשוחררו? אני לא מאמין שנמשיך פיראטי, כי יש לנו אונייה בדרך. וכשהיא סגרה אותם, אמרתי, אם את רוצה לסתום להם את הפיות, אני אשחרר מיליון קלטות, ואני אתן לאנשים לשמוע יהדות. אבל אמרתי שכל הזכויות בשביל שולי. אתם יודעים מה קרה, ברוך השם? היא פרשה מהממשלה, נהיה לה זכויות. כן. היא לא עיתונאית? התמחות לתקשורת. לא שמעתי? עזרה בתשובה. דוקטורט ל? לחוג לתקשורת. איך אני מתקשר טוב? ברוך השם. כן. בבקשה שם. תיקונים, מתחילים להכתיב בתורה. למה? מכתיב, למה יש תיקונים בתורה הוא שואל? למה יש תיקונים בתורה? תיקונים, כן, למה יש תיקונים? עכשיו שיש ציפית ביוד, למה יש תיקונים? קרי וכתיב. בתורה יש מסורת שנמסרה לנו, שמלמדת אותנו למעשה עוד דבר. כשהתורה אומרת משהו והיא אומרת שהאות הזאת צריך לקרוא אותה כך ולא אחרת, זה בא ללמד עוד דבר. ותמיד תראה את המפרשים על המקום, תבין מה השינוי בין זה לבין זה. התורה גם כתבה כמה אותיות לפופות. מה זה אותיות לפופות? לדוגמה, יש פי שהיא לא הולכת כמו פי רגילה, היא לפופה. זה גם כן סוג אות שנכתבה במיוחד שהיא רומזת על דברים מסוימים. יש גם תיוג שמתייגים על האותיות, זה נקרא שעטנז גץ, אותיות שין עין תת נון זן וגימל בצדיק, שמעליהם עושים קוץ, כמה קוצים, וגם זה מלמד כמה דברים על פי התורה. התורה יש בה את הכתב השחור, זה מה שאתה רואה, ושתדע לך שיש גם כתב לבן. החלל של האות הוא גם אות. יש הרצאה של המדען ציגלר בנושא כתב העברי, על כתב האשורי על פי התורה, ואתה תראה את זה שם, אתה תדהב. וכתוב שהכתב הלבן הזה יתגלה לנו באחרית הימים בימות משיח. ויש עוד הרבה שיטות שבכתיבה נכתבו בצורה מסוימת, יש אותיות קטנות ואותיות גדולות גם. יש כל א' ב' באותיות קטנות בתנ"ך, ויש כל א' ב' באותיות גדולות בתנ"ך. וגם זה יש לזה סימנים מרמזים. התורה נמסרה עם מסורת. יש תורה שבכתב, ויש תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה מה שקיבל משה רבנו הסבר מהקדוש ברוך הוא על התורה שבכתב. אתה מניח תפילין? איפה כתוב בתורה שצריך להניח תפילין? איזה פסוק? קשרתם לאות על ידיכם והיו תותפות בין עיניכם.
מאיפה אתה יודע שזה תפילין? זה מה שקיבלו את זה. או, בלי המסורת הזאת, בלי התורה שבעל פה שקיבל משה רבנו, לא היינו יודעים כלל וכלל את הדברים. ואני אגלה לך סוד קטן, שנמצא במגילת אסתר. במגילת אסתר יש 10 בני המן, נכון? 10 בני המן כתוב, ואבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ויזתה, 10 בני המן בן המדתה. אם תסתכל בכל מגילה, תראה שיש 3 אותיות קטנות במגילה. פרשנדתה, התו קטנה, פרמשתה, השין קטנה, כותבים אותה, חייבים לכתוב אותה קטנה, וזאתה, היוד קטנה. זה יוצא תו שין זן. תו שין זן, זה האותיות המוקטנות כאן. אתה יודע על מה רומזת מגילת אסתר בזה? דבר מדהים. אתה שמעת על 10 הרוגי נירנברג? אותם אלה שרצחו יהודים בהמונים? הם נשפטו כולם לתלייה והוצאו להורג. הם היו 11. לילה לפני התלייה, אחד מהם התאבד. 10 נתלו ביום אחד, כמו 10 בני המן. ואחד מהם צעד, פורי 1946, גרמני, מה לך ולפורים של היהודים 1946? בשנה שהם נתלו, אתה יודע בלוח העברי איזה שנה זאת הייתה? תו שין זן, וזה רמוז ב10 בני המן שנתלו, 10 בני המן שנתלו ביום אחד, במגילת היהודים, מגילת אסתר, שנכתבה לפני כ-2,000 שנה. 2,000 שנה אחרי זה נתלו עוד פעם 10 בני המן בשנת תשז, וזה רמוז באותיות הקטנות של מגילת אסתר. אתה מבין מה זה תורת ישראל? על זה אומר הזוהר הקדוש, ליקא מידי דלא רמיזה באורייתא, אין לך דבר אחד שלא רמוז בתורה הקדושה. ועל זה אומרת המשנה באבות, הפוך בה והפוך בה דכל הבא. תהפך בתורה ותראה שהכל נמצא בה. למה? משום שכתוב שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אלה שעשו פה את מפעל הפיס, את העולם הזה, לפני שבנו אותו הייתה להם תוכנית. הם הסתכלו בתוכנית ועל פיה בנו את העולם. בורא עולם הייתה לו גם תוכנית, קוראים לה התורה. הוא הסתכל בתוכנית בתורה וברא את העולם. לכן כל מה שימצאו בעולם וכל מה שהמדע יגלה, הוא ימצא את זה בתורה. כי מה שיש בעולם נמצא בתוכנית, כי על פי התוכנית נברא העולם. אתה מבין? ובכן יהודים יקרים, אנחנו נצטרך לסיים כבר. אני שמח שהזנתם לי. אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד, יהודים יקרים. לצערנו הרב, יש ריחוק בעם. עושים שלום עם ערבים. מחניפים לאומות העולם. יהודים עם יהודים לא יכולים להסתדר. והרקע לכל זה, זה קבוצת אנשים שהחליטה שהם עם הדתיים לא רוצים להיות מחוברים אף פעם. אמרה אותה עורך דין שיושבת ראש מרצ בראשון לציון, הרב וולבה, שאמרו את התוצאות 58% בעד החזרה בתשובה כפי שהוצגה בכתבה הזו, אמר לה בעזרת השם שיהיו 100%. אמרה לו, אם יהיו 100% תישארו לבד. אז בעזרת השם כולנו יחד. ייתכן שנהיה 100% בעוד שנה, תודה רבה. אולי תהיו 100% אבל לבד. תודה רבה ליהודה וולפה. מה יש? את לא יהודיה? את לא רוצה להכיר בשורשים שלך? מתכחשת להם? אוקיי, זו דעתך. אבל למה תכפי דעתך על אחרים?
זה לא מובן. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, יהודים יקרים. כן, אתה רוצה לשאול שאלה? בבקשה. אתה מדבר על השלום, יהודים, זה יהודים, ואתה מברך נגד התקשורת, יש משום מסתיים, אתה רוצה. כשאני אומר תשקורת, נכון, אני חוזר כל הזמן על המילה תשקורת בשביל שלא תתבלבלו. לא המילה, כל הטון של התשקורת מעבר כהסתה, נכון. נגד יהודים אחרים, לא משנה. נכון, אתה אומר נכון. אני בכוונה חוזר ואומר תשקורת, כי התפקיד שלה היה להיות תקשורת. התקשורת, התפקיד שלה היה לקשור ביני לבינם, לא להרחיק אותי מהם, ולא לומר לאחרים שהתרחקו ממני, ולא מכמוני, ולא מיהודים שומרי תורה ומצוות. תקשורת זה מלשון קשר, לעשות קשר בעם, קשר חיובי. והם, על ידי השקר, רוצים להפריד בינינו. מוכנים לשלום, ערמים, לא סתם שלום. שלום עכשיו! שלום עכשיו! הרגע! לא לדחות! מה מדתיים, מתי יהיה שלום איתם? לא, כשנגמור, כשנגמור עם השלום עם הערבים, אנחנו נטפל בכם, אמרו אנשי מרץ. נתפנה לטפל בכם. זה אמרה שולי, וזה אמרו אחרים. וכשקפצו בבחירות האחרונות, כשצעק יוסי שריד, יש טורקים! אבל אני רוצה, ואני רוצה שתקראו עוד דבר אחד, שלפחות מבחינת, נכון, המפלגות הדתיות קיבלו מה שהם קיבלו הרבה מעבר למה שהיינו רוצים שהם יקבלו. אבל אני חושב שמה שקיבלה היום מרץ לאחר שעבר עלינו מה שעבר, זו ההוכחה המוחלטת שיש אלוהים. עשר שרים. והיו שם כאלה שאמרו, עכשיו אנחנו נראה לכם מה יהיה. עבר לילה אחד, והם התעוררו, והחלום נגוז, והם ירדו מהשלטון. אבל אתה עדיין בדיוק כמוהם, עשית כנגד יהודים אחרים, לא קשור. אני לא אומר, אני אומר בדיוק איך הם מתנהגים. נכון שהם בסדר או לא בסדר, אם הם לא בסדר, אתה מבין. ודאי, מה אתה רוצה שאני אגיד על מי שהוא לא בסדר שהוא בסדר? אם אני אגיד על אחד שהוא לא בסדר, שהוא בסדר, אז אני אהיה תשקורת. אבל אני לא משקר, אני אומר את האמת. אתה מבין מה האמת? את האמת, אתה צריך גם למצוא את המחיבים, את האמת בכל האנשים. הנה, אני בא... ולא להסיס נגד אנשים... נכון, הנה. הנה, אתה רואה, אני בא, ואני מדבר בערב, ואני הולך מערב לערב, ואני משתדל שהחילונים ידברו איתנו, ישאלו שאלות, עונים להם תשובות, אנחנו רוצים להיות ביחד, אבל יש בעיה, אני אגמור פה את ההרצאה, ואתה תראה מה תשקור ותכתוב אחר כך. וככה זה כל יום, ותשמע רדיו, ותשמע אתם בלוויזיה, ותראה אותו דבר כל הזמן. העם בסדר, גם אלה שהם לא דתיים בסדר, אבל יש כמה שהם בדווקא עושים שיהיה פירוד ולא אחדות. ואת אלה צריך להוקיע ולומר בפנים שלהם בדיוק מי הם. בדיוק כמו שהם יודעים להגיד גם על מי שבסדר, לא בסדר. הם לא פוחדים שאתה תגיד עליהם שהם מסיתים ושהם מדיחים. הם לא פוחדים. ככה הם עושים. וזה סוג הכתבה, אם ראית אתמול בטלוויזיה. חד צדדית נגד הדתיים. זכות הדיבור לדתיים לא ניתנה בשווה. לכן צריך שידעו כולם, זה המושג האמיתי לגביהם. כן, בבקשה. עוד הרב, אנחנו עלינו מתימן בשנת 1944. אני לא רוצה להרצות כאן מה נעשה לנו. סך הכל שאלתי את אחי, שהוא בעצם היה כופר גמור. במשך עשרות שנים הוא היה כופר גמור. בגיל 50 הוא החל לחזור אל הדרך שבו גידלו אביו. השאלה שלי פשוט, האם יש חלוקה בין העם הזה משום מעשיהם שהם מסתירים על מנת לאשר את המעשים שלהם שהם בעצם שקלים, שהם מעשים מושחתים אבל לא נאמרים לא בטלוויזיה ולא בשום כלי תקשורת? על כן, אם נדמה להם, זו השאלה שלי, על פי מעשיהם, או שלא נדמה להם בגלל מעשיהם?
אנחנו לא צריכים להגיע עד לגניבת ילדים תימנים או מרוקאים או דברים אחרים בשביל לחזור בתשובה. האמת מדברת בעד עצמה. נעשו עוולות, הן ידועות, הן נחקרות, הן לא יגיעו לאמת, הן לא מחפשים את האמת, אבל הדברים הם ברורים, כשמש בצהריים, העדויות קיימות, האנשים חיים, וכן על זה הדרך. אבל זה נורא. נורא. שבאים אנשים ברי לבב, אנשים שבאו מאהבת הארץ, אפילו יבנאלי לא הוא שדחף אותם. והם מתעקשים על כברת הארץ הזאת ומתים בהמוניהם ילדיהם והוריהם ואחיהם, שכבר הואר היום, שכבר אין קדחת, אין מחלות, אין תמותה, והנה מגרשים אותם. זה כאב גדול. כאב גם מוסרי, יהודי, כציוני. אז איפה הציונות? איך ברל נתן? איך בן גוריון נתן? איך זה אפשרי הדבר הזה? ההיסטוריה לא צריכה לשכוח את הפרט הזה. אבל איננו צריכים לחזור בתשובה בגלל שהשני לא טוב. לא. אם צריך לחזור בתשובה זה בגלל שהאמת אמת. אם האמת לא אמת, לא צריך לחזור בתשובה. אם הספר הזה, ספר התורה, הוא לא אמת, לא צריך עמותה נגד ברית מילה. לא צריך ברית מילה, כי הספר לא אמת. אם הספר הזה לא אמת, אז לא צריך לשמור יום כיפור, כי זה לא אמת. אבל אם זה אמת, לא יעזרו כל העמותות בעולם, וצריך לקיים את תורת ישראל. כן, אני רק רוצה להגיד לסיום, יהודים יקרים. אני רוצה לשתף אתכם במצווה גדולה בעזרת השם דברה. כמה יש פה ציבור ממבשרת ציון שירים אצבע? מבשרת ציון, כמה יש פה תושבים? יופי, ברוך השם. לפי מה שאני מבין, האזור פה פחות או יותר הוא רובו חילוני, זה נכון או לא? חילוני בעיקר, כן? אני שואל אתכם שאלה. אתם רוצים בעזרת השם יתברך שבאזור שלכם יכירו את היהדות יותר, כן או לא? לחלה שמורה. רוצים כן או לא? ברוך השם. מהחוג התקשורת לכתוב שתי נקודות. עכשיו תשימו לב יהודים יקרים. אני נותן לכם הצעה שקשה לסרב לה. אנחנו נמצאים כרגע בעיצומו של מבצע שנקרא מבצע 3 מיליון. אנחנו מחלקים 3 מיליון קלטות. ועד כרגע חילקנו 750 אלף קלטות פלוס 20 אלף אתמול והיום. ברוך השם מתקדמים. אבל אנחנו משתפים עוד יהודים איתנו ביחד שיזכו במצווה הגדולה הזאת של הפצת היהדות. אני רק רוצה להגיד לכם מה גודל השכר של מי שזוכה להשתתף בזה. אתם יודעים מה השווי של 1,000 קלטות של שעה וחצי? זה 1,500 שעות של תורה. כתוב שמצוות תלמוד תורה שקולה כנגד כל המצוות כולם. אם אדם לומד 4 שעות ביום, בן אדם לומד תורה, זה הרבה ברוך השם לאחד שהוא לא אברך. 4 שעות זה הרבה ברוך השם. 4 שעות של תורה אם אדם לומד ביום, בשנה זה כ-1,500 שעות. זאת אומרת, 1,500 שעות של תורה ב-1,000 קלטות, זה כאילו למדת 4 שנים תורה, 4 שעות. זה אם ישמע אדם אחד קלטת ותו לא. אבל אם ישמעו מספר אנשים קלטת, או מספר פעמים תשמע את הקלטת, זה כבר עשרות שנים של לימוד תורה של 4 שעות. אני הולך להציע לכם הצעה שאי אפשר לסרב לה. מי שמבין מה שאמרתי כרגע, יקשיב. עלותה של קלטת 3 שקלים.
אם תחפשו בחוץ קלטת ריקה לקנות, יתעלה לכם יותר משלושה שקלים. אני מדבר על קלטות של 90 דקות ומעלה, יש קלטות של 115 דקות. אני מוכן לתת לכם קלטת בשקל, בעשרת השלומים. משתלם או לא? משתלם או לא משתלם? עכשיו שימו לב יהודים יקרים. מי שרוצה להיות שותף איתי במבצע 3 מיליון קלטות, 1,000 שקל, 1,000 קלטות בעשרת השלומים. 100 שקל לחודש כפול 10 תשלומים, הוא רוכש לו זכות של 1,000 קלטות שבעזרת השם ובלי נדר נחלק אותם במבשרת ציון בכל הבתים, בצמתים, בכל המקומות, בשביל להגדיל תורה ולהאדירה, שיהיה יותר יהדות באזור. 1,000 שקל, 10 תשלומים, 100 שקל לחודש, ואתה שותף ב-1,500 שעות של תורה ועשרות שנים של לימוד תורה. שעת תורה פעם אחת תענה לך 66 אגורות. שווה או לא שווה? מי יהיו הראשונים בעזרת השם יתברך שיקחו על עצמם את 1,000 קלטות שיחולקו כאן? הנה יש לנו את היהודיה הראשונה, אשריה ואשרי חלקה. מי יהיו הראשונים?